לא, יורים עליי, יורים עליי! נשכב על הרצפה! אין לך חברים! אין לו חברים! מהר, אין לו חברים! אין לו חברים, אין לו חברים! מה? אני לא צוחק, תעשו עליו. אני לא צוחק! אין לו חברים, שוטר! איזה קלים! דיברתי עם חבר שלי, השקרן! איזה שקרן! כמובן! לא אליהם! סע אליהם, סע, מה תפחד, הם נובים! שיר למעלות! סע אליהם! זה סימן בשבילי, זה סימן בשביל כולם. אני נוגע בפתמות בלייב. זה סימן שיכול לעצור את הכל. פריזי, סלח. אני חושב שזה בריא לנטוס לפחד. סוגר, תסגור, זה לא סוגר, זה לא סוגר. אומייגאד, יאפה אחי! יאפה! מה נשמע הסבתא? מה נשמע כצגה שלי? מה נשמע היפה שלי? כבודה שלי? מוסונית שלי? קליק שלי? פוק לא פה אבל מה אתה עשית? מי ידע ככה? אומייגאד! שמו חמה לרונס! עוד בוא! תקשיבו איזה חלקה! איזה חלקה! כאילו תנצח! שבים, אפיקים, חושבים! שעשי הורמון על הירוק, זה חייב את הירוק. נסו לי בו! אלוהים! למה תצמיד אותי? It's for the champions! מה איתכם צ'אטי, המלכים, יא גברים, יא סוסים, יא ילדי כפות? איך היה את וואלה מימונה? האם אכלתם מופלטות? או אכלתם דברים אחרים? מה נשמע אליאסף מלכן, אופרסור, אינטיגו, עם בננה, ינון, איתי, קלאץ', אורי פרלי, יוטקה, זוהר, אברהם. ימין חזק, חבר'ה, אכן ימין חזק. מרד בשרת עד שאברהם חוזר. מה איתך, דרבצה המלך? אבל שאתה לא עושה שודים יותר מדי בשרת בלעדיי. שקצת אקשן. אגב, אנחנו התחלנו לעבוד על הקליפ, אני אראה לכם כל מיני קטעים, ככה רו פוטאג'. יודעים מה? ב1000 לייקים, 1000 לייקים, אני מראה לכם קטע ראשון. הקטעים ככה בקטנה של מה הולך להיות בקליפ. אתה מתכוון עכשיו אתה הולך לעשות שודים בשרת בלי לקבל כדורים בראש. אחי, אבל זה לא כיף ככה בלי זה. מה זה שווה? מה הולך? מאסטרו סקוואד. אולי מה קרה עם אברהם? הסבולנים תפסו אותו אחי. אני לא אפסיד את בול, אני אסביר לכם בדיוק מה הולך להיות.
בינתיים שאני מחכה ל1,000 לייקים שלי, אני אסביר לכם על רועי פלדמן. בכל אופן, פלדמן הגיע אתמול, הוא בעצם גבר על שתי יריבים, וביריב השלישי שלו שהוא נפגש נגד טקסט מפנאטיק, הוא הפסיד לו והוא הגיע לשלב הרביעי של הלוזר ברקט. מה השלב הרביעי של הלוזר ברקט? כשאתה מנצח, אתה מבטיח את המקום בשמונה הכי גדולים, בשמונה הגדולות אפשר להגיד. אני אומר גדולים כי זה שחקן כל אחד לגופו, זה לא קבוצות כאן. למרות שהם כן עזבו, מה אני נכנס לדקויות האלה? קיצר, אם הוא מנצח היום, הוא מבטיח את המקום שלו בטופ 8, והטורניר הזה יהיה עוד חודש. עוד חודש יהיה את המגה טורניר, את כאילו, הם חוזרים ארצה, ועוד חודש חוזרים ללן. אז בכל אופן יש לו, אם הוא מנצח עכשיו, זה אימא לב ואבא לב, כאילו, אתם מבינים? כל המסע שלו עכשיו, כל הטיסה, כל האירוע הזה לשוודיה, הכל מסתכם עכשיו במשחק אחד. הוא הפסיד לטקס, אבל עכשיו זה המשחק שיקבע אם הוא הולך להיות בשמונה הגדולים, אתם מבינים? תודה רבה לך, ליין דה קינג, המלך, אוהב אותך. ואגב, בניה בנון, תודה על הסאב, לגיא תודה על הסאב, לרובבו, למאץ' מאסטרס, כל מי שעשה סאב לאחרונה, תודה רבה. אגב, ב1,000 לייקים מראה לכם טעימה מהקליפ בקטנה, זה רוב פוטג', זה לא עדיין קליפ, כי זה בדיוק בעריכה, אלא צילמנו את הקטעים בדיוק. מה התחבותי? יש גם את יובל בלי. יובל בלי יש סיכוי שאני לא אצפה במשחק שלו, בגלל שיש משחק של ליברפול ב6:30. אם אני אספיק לראות את המשחק של יובל בלי, אז נראה את המשחק של יובל. אבל כנראה שאני אישית לא יכול לשדר את זה, כי זה נופל לי בשעות שאני רוצה לראות את המשחק של ליברפול. מבינים? מה זה? בלי מוביל, ואם הוא מנצח עולה למשחק בחיה. מגניב. את המשחק של פלדמן בטוח נצליח לראות, כי זה בא לי טוב בשעות. קליפ למה? אברהם מוציא שיר ארפי, שיר אפ כאילו. אז אתמול הראיתי טעימה מהפתיח, וגם באינסטגרם הבאתי טיזר. עוד לא הראיתי את מה שצילמנו, אבל נראה לכם שתי קטעים מהקליפ, אבל כל זה תלוי בזה שנגיע ל1,000 לייקים, אז אל תהיו בונקרים, תיכנסו ל1,000 משתמשים בצדי, תשאירו בלייק. מה נשמע פוליקס, מה נשמע איצ'וס פיצ'וס? ויובל לפני פלדמן? אני לא חושב שיהיה משחק לפני פלדמן. מבינים? A few chances and we spoke about the XG being in the favor of Optole, but Cosmin felt in control. It felt as if Optole was giving the ball away more often than not. We'll talk about career highlights and achievements. This will certainly be up there for Cosmin. Extreme Defense, מה זה? באיזה שפה זה לעזאזל? זה עכשיו בדיוק המשחק השני של השלב השלישי של הלוזר ברקט ראונד אוף 4. אחרי זה ארבי, אני בבן בארפי. לא הבנתי, אתמול אמרת לבוטי למה הוא משדר מישהו מנום. כן, זה מה שאמרתי. ויש לי סיבה מוצדקת, כאילו, תאמינו לי, בתור בן אדם לא חולה נפש, אני יודע מה אני אומר, תאמינו לי. עוד 11 לייקים מגיעים ליד הזה, עוד 11. מתי פלדמן עולה? אמור לעוד ב4:30. אתה רואה ליברפול בגללי, אברהם, המלך, איזה כיף. אבל בואו נראה לכם קטעים מהקליפ, חכו שנייה, אני מעביר שנייה סצנה. סבבה. רגע, בואו נראה מה אני יכול להראות לכם. שנייה. לא רוצה סתם להראות דברים שיחשפו. זה למשל, אצלי אין 6 דקות של פיטים. רגע, זה קטע אחד, זה קטע אחד. אני לא אחשוף יותר מדי מהקליפ. רגע. אברהם ימין חזק. אני מת. וכמובן אני מת. את הקטע שעבר מקליט בתוך האולפן, בפנים הוא גנגסטר אמיתי. זה חלק מהקליפ.
כמובן עכשיו זה הכל קבצים רו פוטאג', זה עדיין לא בעריכה. אבל זה בדרך לשם. קיצר, יאללה בוא נחזור למשחק. אני מת. איך הסאונד שט? הסאונד מספיק חזק? אולי מה קורה? משהו חדש. אתם תדעו הכל שאתם צריכים לדעת. רק של יובל התחיל. את האמת שאין לי מושג מה עם יובל. אולי יש עדכונים, בואו נבדוק. נשאל את נסים. רגע, תגת נסים, אני לא בטוח אם הם יודעים מה איתו. מה עם בלי? אתם יודעים אבל מה הבעיה? דיברתי עם פלדמן לפני המשחק והוא אמר לי שיש פה משהו בעיה, כאילו זה לא בעייתי אלא זה פשוט משהו שהולך לקרות. הבן אדם שהולך להיות נגד פלדמן הולך לבוא מחומם כי הוא עכשיו משחק בשלב השלישי פלדמן יצטרך לשחק נגדו לא חם כי הוא לא משחק היום והמשחק הראשון שלו הולך להיות נגד הבן אדם בשלב הרביעי שעלה מהשלב השלישי. מבינים? טוב בואו בינתיים נראה את המשחק, אנחנו פה ב-Z370 קוסמין, משחק במדים הכתומים אדומים נגד מייקרס אופטולה. בוא'נה, זה מדים של ליברפול, אחי, אבל למה הם נראים אדומים, כאילו, כתומים כאלה? לא? לא נתיב לעשות את זה במשחקים לפני שהוא מתחיל, אני לא בטוח מה הולך שם, יכול להיות שיכול לשבת על המחשב ולשחק, לא יודע, לעשות דיוויז'נס, דיוויז'ן רייבלס, או משהו כזה. אבל לא נותנים לו. קיצר חבר'ה, אני מזכיר לכם 4:30 המשחק של פלדמן מתחיל. כנראה שגם יובל לשחק היום, לא בטוח שאנחנו נצפה בזה. אבל אם פלדמן מנצח הוא מעפיל לטופ 8. תחשבו שאשר גם ליובל יש פוטנציאל, יש לו את הסיכוי להיות בטופ 8 וזה יוצא שתי ישראלים שאשר בשמונה הגדולים ביותר. בלי מוביל 1-0, נייס. זה השלב השלישי עכשיו, נכון אצל בלי? זאת אומרת אם בלי מנצח את זה אז הוא הולך להיות במשחק עלייה, במשחק עלייה לשמונה הגדולים. פתאום פלדמן מפסיד, איזה תסביך מטורף, נכון? אם פלדמן מפסיד אחי זה שבר לבבות לקהילת הפיפא בישראל ולאי-ספורט, נשבע. אתם לא יודעים איזה מטורף זה אם הוא עולה. אני לא יודע באמת איפה אני אגבור את עצמי אם הוא מפסיד. חס וחלילה, אני מקווה שהוא לא רואה את הלייב הזה והוא לא מקבל כאילו לחץ מהאמירות שלי, כן, חס וחלילה. יו מיסטר צ'אט, כל לייק, כל 1,000 לייקים זה עוד גול שפלדמן הולך לשים. בוא נגיע לזה 4,000 לייקים עוד לפני שפלדמן משחק. בשעה מוקדמת פה יחסית, אנשים פה בבית ספר. די כבר לדבר איתי על ארפי חבר'ה, אני בבן, חלאס, שאני אוכל לשדר, אני אוכל לשדר. אלק פלדמן יצא נגד בלי, מה פתאום? Make your opponent only have chances like that, Ryan. Yes, we know the time green finesses from that far out can be deadly. Got a bit of goalkeeper movement. They're not really so deadly, are they? But if you can limit your opponent, לא חזרתם לבית ספר היום? your best chance of the 45 minutes. What a game you're having. Exactly. Again, you speak about limiting. אומרים ינותי, לא ינתי. You're in control of it. You know a finesse shot is going to be coming, so you can just move the goalkeeper to the opposite side of the goal. If they do shoot near post, פלדמן בלוזר ברקט, כן. אם פלדמן מנצח הוא מעפיל. די להספים את זה, פיזי. הם בונים בעצמם את הקבוצות שלהם. מותר להם לקחת מספר מסוים של אייקונים, כל השאר שחקני ליגת האלופות. וואי, איזה חדשקונים יש לו מאחורה, מה זה? כל מי שחושב שפלדמן ינצח, שיכתוב ניצחון. כל מי שחושב שיפסיד, שיכתוב מחירה. יודעים מה? בוא נעשה סקר שנייה.
is seeing an רגע. opponent that potentially is זה פה winning a סקר, game מה זה one leg מאחורי? across two legs. I promise you it's frightening because of being able to defend טוב, or be פלדמן consistent in defending and nullifying your opponent to barely ינצח ויביא גאווה ישראלית. ימחור את המשחק כהרגלם של ישראלים. בוא נראה מה אתם חושבים. אגב חבר'ה, יש פה עדיין 300 איש שלא עשו לייק, אז אם אתם רוצים לראות את הכף רגל שלי אל תעשו לייק, אם אתם רוצים לראות תוכן תעשו לייק, זה חשוב. בעצם בוא נראה מה אתם מצביעים. 1,800 צופים חבר'ה, כמעט מגיעים ל-2,000. בואנה, הרבה אומרים שהוא ינצח ויביא גאווה ישראלית. אני מת. אחרי המשחק הזה, המשחק של פלדמן אמור להיות, אגב, וכל מי שטועה, בל יהיה מול פלדמן. רגע, בואו נראה שנייה את הברקט, חכו שנייה, אני נכנס שנייה לוואטסאפ, כי יש לי שם את הברקט. הנה זה פה בעצם שנייה, אין מצב שזה הגיוני. אתם עושים פייק ניוז צ'אט. יובל, למה לחרטט? כל הזמן חרטוט ידה. הוא לא יהיה נגדו, חבר'ה, זכרת הדבר הזה. אם יובל מנצח, הוא יהיה נגד דני על משחק עלייה, ומפה זה לדעתי לא נחשב. פלדמן לא יפגוש אותו כאן, לדעתי יהיה פה טופ 8, ואז הם משתלבים עם השחקנים של הווינר ברקט. אתם מבינים? אחרת היו אומרים לי את זה, אין מצב שהם לא אמרו לי את זה. אתם רואים בגדול פלדמן כאן, יובל יגיע לכאן, ואז כאילו מי שמנצח באלה אמור להיפגש כאן, שזה יכול להיות פלדמן נגד יובל, אבל זה לא יהיה לדעתי. הוא כן, ראונד 5 אין שילוב. אני אומר לכם, פלדמן אמר לי, אני אשאל אותו. אימא לק, איזה מצבים, מה זה? שומע אחי, לפי הלוזר ברקט, אם אתה מנצח אתה בשלב 5, ואם, איך קוראים לו? ואם, וואלה לא נעים, אני אומר לו איך קוראים לו. זה מההתחלה את הקלטה. שומע פלדמן, אם אתה מנצח ויובל מנצח את שלב 3 ו-4, זה מראה שאתם בשלב 5 שאתם הולכים להיפגש. זה באמת או שב-8 שאתם מבטיחים את המקום של ה-8, אז כאילו זה מחדש שעושים את כל את כל ההגרלה. לא נעים צ'אט. באמת אבל שכחתי להרגע איך קוראים לו. יש תרומה. ולמס, תודה לדולר 87, 200 משחק של פלדמן, אחרי המשחק הזה. תודה יא מלך, ובית פו תודה רבה לך על הסאב, כן חבר'ה, תעשו סאב אם עוד לא עשיתם. 400 איש פה לא עשו לייק צ'אט, ואתם יודעים מה זה אומר? אתם ביקשתם את זה? הצ'אט, מתי תלמדו לקח צ'אט? מתי תלמדו לשים לייק בזמן? תראו את הבוין היפה שלי. 400 איש פה לא שמו לייק. 400 איש! זה התוכן שמגיע לכם לראות. זה התוכן שמגיע לכם לראות. את הכף רגל הזאת. אתם לא תראו פה פיפא. עשו לייק. 300 איש אחי, 300 איש. עוד 100 לפחות, אני לא מוותר. אני מצרף את הרגל השנייה שלי עכשיו. תראו את הזרת שלי גם. תודה רבה. תודה רבה. נפתלי, לימור, שאלה בון, אנשים גם עושים לי פה סאבים אחרי הרגל הזאת, אני אראה אותה יותר. אל צחקו אותה ניגלים! נראה לכם שאני אשדר לכם ככה בכיפנה ולא יראה פה לייקים. אוי, מה סיכוי לבוד ניסיון? תמונה של חזיר אחי. אבל תמיד שאני אוכל, אתה משחק אותה כאילו מה הראיתי. תודה דרוסיב.
אם פלדמן מנצח בלוזר ברקט, מה הוא מקבל? הוא חותם בפיינסט, לפי מה שהבנתי. פיינסט אמרו כאילו שבמידה ופלדמן מוכיח את עצמו בנום, אז הוא מקבל חוזה בפיינסט, וכמובן זה החלום של פלדמן להגיע לטים פיינסט, הוא ממש ממש רוצה, הוא דיבר איתי לפני זה שהוא הולך לעשות הכל. אז קיצר, כל הטורניר הזה בעצם זה במטרה כדי להרשים את טים פיינסט, כאילו, מי שלא הבין, כאילו. מה הוא מקבל, אחי? פוטנציאל לעשות מלא כסף, לעלות לשמונה הכי גדולים, מה הוא יכול לקבל, אחי? על מה הוא משחק? על כסף ותהילה, בו כל דבר. די, מה הוא מנחם? תנו לו טיימאוט, תנו לו טיימאוט, תראו מה הוא מספים, אני בשוק איזה מודים יש לי. וואי, אחד יהיה פה הערכה, יש מצב, איזה בסה. ירגלו. שתעשו לייק, זה חשוב. תחזק בגנדר פיקן. מי מוביל לשטקו באגרגט. אתם חושבים שליברפול ייקחו את הליגה? איזה בסה זה שסיטי שוב ייקחו עם הקבוצת כסף הזאתי? וואלה, איך בא לי שליברפול תיקח, אחי, איך מגיע לנו. כן, הוא מקבל כרטיס לגמר ליגת האלופות, כסף ותהילה. ודירוג. פלדמן הבטיח $5,000. כבר ב-16 הגדולים? לא נראה לי. מה פתאום? יש הבדלים משמעותיים נראה לי בכסף עכשיו. אחרי הבן אתה הולך לחזור לפרטיזן? נראה כבר, כן. מה דאבל? דאבל כבר יש לנו תואר אחד. אחי, לפחות 3 תארים. אחי, לפחות 3 תארים אני רוצה מליברפול. לפחות FA קאפ, ליגת האלופות וליקאפ. לפחות. אחרי זה יהיה נפילה. כאילו, מי כבר נשאר לנו, אחי, בליגת האלופות? ריאל מדריד הנגרים האלה לא יודעים איזה להוביל כדור, ומנצ'סטר סיטי קבוצת כסף. את ויאריאל אני בכלל לא מחשיב. סתם לא, וואי, איזה נחס אני פותח לליברפול, נשבע, טפו טפו טפו, סליחה אלוהים, אני יודע שאתה אוהב להתאכזר בי כשאני מדבר ככה, הכל זה היה בצחוק, ליברפול הולכים להפסיד. נשבע שזה כזה פתיחת פה. איזה כיף בהערכה. If anything, I think they're a bit stressed. They've been through one hell of a game, these two. The concentration levels, first time they've been on main stage across this weekend, Ryan, and it's getting to these two. למה בפיגי? It really is. Neither of them want to make. אני לא נותן מוד לאנשים שלא מכיר, אבל יש חולי נפש ביוטיוב. It's very risk averse. Not too many risks, especially in the last. עשיתי קבוצת כסף, אבל זה מוריד מאותה קבוצה מעולה. נכון, אני מסכים, זה מוריד מאוד. מה נשמע מיסטר צ'יפס? תנו טיימאוט לאיתי, באמת איזה דברים כותבים לי, חוזרים על החויня של... תנו טיימאוט לאיתי, כפרה עליכם. מי פה מוד? נשבע חייב לתת פה מודים לאנשים. מה איתך שימון? בא לי תעמוד הכי טרייארד שעולה המהרה. תת מה זה אומר? שאת, אני שמעתי איך קוראים לו? אייל גולן הוציא משף, יש לו משף מטורף, הוא עושה מלא כסף. אם אני מוציא משף, אתם קונים? סתם, נשבע רק זה חסר לי עכשיו. מה זה? כמה פתאום התחילו להספים? אני אוכל להסביך. זה כאילו למוד. עדי מזרחי, תודה על ה-4.67, שזה 15 שקלים בערך, לא שווה, מאז הארפי, אני חייב להגיד לך שבלעדיך... רגע, אני חייב להגיד לך שבלעדיך הארפי לא שווה, מאז שהתחלת לשחק בשרת לא היה לייב שלך של פספסתי לצחוק. תודה רבה על המחמאות לעדי מזרחי. אוהב אותך. אני אגיד לכם תכף מה שאמרתי לפרטיזן, אמרתי לו ככה, אמרתי לו תקשיב. אני בא ואני משחק הארפי בצורה הכי כיפית שאני יכול, אני לא בא לרסס אנשים. אני בא, עוצר אזרחים תמימים.
נגיד, לבדיקה שגרתית שעצור בצד, אנשים שהם לא עבריינים שמים עליי פס ובורחים לי שזה פייל RP. פרטיזן הם לא עושים את זה, הם מפחדים ממנו כי יש לו גישות בשרת, והם לא אמורים לעצור או לא לעצור בגלל שיש למישהו גישות שיכול לתת להם בן. אחרי שהם בורחים לי, הם עושים לי סטרים סטייפ וחוזרים ומעצבנים אותי שאני אמשיך לרדוף אחריהם. סבבה, ולזה קוראים קופ בייטינג וסטרים סנייפ ופייל RP, כל כך הרבה עבירות יש פה, אבל אף אחד מהם לא מקבל בן. סבבה, הם שמים עליי פס, אחרי זה אני בא אומר למישהו לעצור בצד, הוא יורה בי והורג אותי וגונב לי את הדברים שזה גם עבירה על חוקים, ואחרי כל הדברים האלה ריססתי כמה אנשים כי אף אחד לא באמת שם זין על המשטרה. ואנשים שעשו לי מטה גיימינג וזה כל המשחק ועושים לי סטרים סנייפים לא נענשו, ואני נענש. אתם מבינים שבתכלס אמור להיות אדמין שמביא כאילו בנים לכל האנשים שעושים לי את כל הדברים האלה, כי הם מתגרים בי. וזהו. לא דעתי, אמרתי לו שזה לא פייר, שהוא נותן לי בן ולאחרים לא. זה פה פנדלים נראה לי. מה אתם חושבים, צ'אט, אם פלדמן עובר אבל, זה בשיניים או שזה יהיה בנס? אגב, כפרה עליכם, יש פה 300 איש שלא עשו לייק, חשוב מאוד, עשו לייק, אנחנו רוצים שהלייב הזה יהיה בכל מקום. מחזיקים פה אצבעות לשחקנים הישראלים. It's something you'd look at it and you think, all right, maybe I could have done something slightly different to give me a better chance to score, but it's not something you'd expect to go in from that. השיניים. נגד מי הוא בכלל אמור להיות? בוא נבדוק. פלדמן הולך להיות... נגד מי הוא אמור להיות? הנה, לא. מי ש... או מייקל... למה לא כתוב שכמה נגמר שם? נראה לי שהוא לא מעדכנים. אבל מוביל 1-0 כתוב. וזה בלייבסטרים. דווקא זה בלייבסטרים. אז זה יפה אבל הם עושים את זה? אז כן, המשחק של פלדמן יהיה משודר. זהו, סוף סוף גול. הפרטיזן אמר לי שהם יקבלו בן, אני בספק. תראו מה שלחו לי, שלחתי את זה גם לפרטיזן, חכו שנייה, אני אראה לכם. רגע, מה אני עושה? תראו. ושתבינו, הבן אדם הזה לא קיבל בן ופרטיזן לא שמע עליו! טלוס, תודה רבה לך לחבר מועדון, יא מלך. ברוך הבא למלכנו הקדוש, תודה ל3 חודש. אוהב אותך יח. רגע, איפה זה? הנה, תראו. תראו. שתבינו. הבן אדם הזה, אף אחד לא דיבר עליו, עליי פותחים 24,000 טיקטים. תראו, אני בלייב. הבן אדם הזה הביא לי בוקס, סבבה? אני אפילו לך אחורה שתראו את הבוקס. אני פה, הנה זה אברהם. לא כבר. בא לי בן אדם, מוריד לי בוקס, מעיף לי את המשקפיים. אני מנסה להרגיע אותו עם השוטגן טייזר. תראו אותו. תראו את אביעד חול פה שהוא שוטר בתחנה. יורה בו 1,000 כדורים, עושה לו וידוי הריגה של החיים. תראו. 7,000 כדורים הוא דופק לו. 7,000. אתה הוצאת אותו להוריכם. מביא לו אגרופים של החיים. תגיד לי, אתה הגיוני, רצחת אותו. אף אחד לא דיבר עליו, בפרטיזן אין מושג עליו. אין לו מושג, למה העיפו אותו? כי אני שלחתי את הקליפ על זה העיפו אותו במשטרה. הוא בכלל לא ידע מי זה, מה זה. הבן אדם הזה. אף אחד לא דיבר עליו, אם לא אני, אף אחד לא מדבר עליו. הנה, תראו עכשיו גם עוד משהו. הנה, תראו. הוא מנסה לרסס את הבן אדם הזה, בגלל האם המשובח שלו הוא לא מצליח. פה הוא בכוונה מפספס. אבל על זה, תראו. עוד פעם אחת תרביץ אותי גבר. ואז מפסיק. תרביץ אותי גבר. אבל זה בסדר, אחי.
אתה מתחיל 200 חודש כלב ואני בן זונה אם לא. לא מותר, לא מותר. אתה מתחיל 200 חודש כלב. אתה מבינים? זה הכוח שיש לך גישות, אחי. הוא באמא שלכם. מאיפה זה פייר? מרסס ב-M4, אני לפחות לא מרסס אנשים שהם מולי. הם בורחים ממני שאני מרסס אותם. זה משנה, זה בשביל רצח אותי. על זה קיבלתי בן, אבל על הדברים האלה. לא, זה לא מעניין אותי מסתכל לי על המייג'ור. הוא כבר היה פעם במייג'ור, לא? תראה שלך, 50,000. מישהו פה מכיר את פיגי בצ'אט? אז אתה בן, למה? כי כולם פה קוקסינלים כמו גל GMG, הילד כפות הזה שאשר מחמם אנשים לתת לי בן. ילד כפות. למה? אנשים קנאים אחי באים ומזיינים את המוח שאני אקבל בן. רק את המייג'ור הקודם כבר זהו, כבר היה במייג'ור, אני זוכר. מה איתך דורי, אני המלך? כל דבר שאני עושה, כל הקנאים האלה ישר הולכים ומדווחים. אז עברנו למאסטרו נגד סנייקס. מאסטרו גם בלוזר ברקט? כן, הוא הפסיד לטקס. בסדר דורן. אבל בן, מה עשית? תקשיב לי, אני בא, אומר לאנשים לעצור בצד שהם נוסעים עם ניונים. כולם דופקים לי דוך בפנים. כולם עבריינים הכי מטורפים פבלו אסקוברים. סבבה? בסדר, בורחים ממני. הם עושים לי סטרים סנייפ, רובם, כן, לא כולם, וחוזרים לעצבן אותי עם הניונים שלהם ושוב בורחים. כולם עבריינים. אני מבקש ממישהו לעצור בצד, סבבה? בא בן אדם דופק לי כדור בראש. כי אני מבקש כאילו מישהו שאני עושה לו סתם עצירה שגרתית. אני אכלתי תסביך, עליתי על בגדים של סוואט, זהבתי את זה של הרדאר, סבבה? שמתי כאילו עכשיו מספר ניידת 666 שלא יזהו איזה כאילו מה מספר טאג שלי, והלכתי לאנשים שחונים בחנויות אסורות ושלהם ניון והבאתי להם כנסות גדולים. בן אדם אחד ריססתי אותו כי הוא שוב ברח ממני שעה מרדף על זה שיש לו נאון, הוא לא עצר בצד וריססתי אותו על זה שהוא ברח, כאילו, סבבה? ועל סיטואציה אחת שכאילו שדרב צעה בשוט ואני ריססתי אותו גם, שכאילו את חבר שלו שהשבוי לא כיוון עליו טוב, היה ממולי, באתי ניטרלתי אותו ואז הם עשו נגדי כאילו קומבט לוג. אז על זה אני קיבלתי בן אחי, על דברים כאלה שאנשים דופקים לי קו-בייטינג, פל RP, מטה גיימינג. אני הולך, אשכרה תקשיב, עשינו מבצע כזה, סבבה? שאנחנו הולכים לטיונר איפה ששמים, וואו, איפה ששמים את הניאונים, סבבה? איפה ששמים את הניאונים, ופתאום הם מחליטים בטיונר שהם לא שמים ניאונים. כולנו עם שינוי קול, בסדר, חוץ איך קוראים לו שם, מאוסטין. אנחנו מדברים איתם, באים בתחפושות והכל, והם פתאום לא מוכרים ניאון. חצי עיר אחי קיבלו מהם ניאון, הוואגוס באים ומבקשים מהם ניאון. כולם מקבלים שם ניאון, כל הצ'אט שלי קיבל שם ניאון, אבל כשאנחנו באים אין ניאון. ילדי כפות האלה עשו פה ביזנס בשרת של לבוא ולהתקין ניאונים והשחרות לא חוקיות לרכבים. עובדים שם 24/7, כאילו הכסף הולך להם לחשבון הבנק אחי, ואשכרה כל כך חרדים שיהיה פה ארפי שיסגרו להם את העסק שהם אשכרה מרמים אחי. מה זה הארפי הזה? אחי, תגיד כן, בוא נתפוס אותם, נשלול להם את העסק לאיזה יום, מה כבר יקרה אחי? תעשו ארפי אחרי זה שאתם נזהרים באנשים שאתם שמים להם ניאון, שגם לנו קצת יהיה תוכן. מה, אנחנו ילדי כפות כאילו השוטרים? מה, אנחנו פה כדי לבוא וללוות את התוכן של האחרים? כאילו באמת, אנחנו גם רוצים תוכן. תראו, כל מה שקורה כל הזמן בשוד, בא לך בן אדם, אני רוצה פליפ, אני רוצה בניז, אני רוצה פרי פאסג', רק חסר שהוא יבקש מסאז' ברגליים, מקבל. הפושעים קובעים מתי יש שוט-אוט, אם בא להם יש שוט-אוט. השוטרים ילדי כפות, לא יכולים לעשות כלום, לא קובעים כלום. הבן אדם יכול לבוא, לאכול
להיות עם הרגל, עם העכבר ככה, צ'אט, סבבה לשחק עם טאפו צ'יפס ביד וסוכה עם פחית קולה ככה לעשות ארפי, לא מוכן לשוט-אאוט והוא מנהל איתי משא ומתן על הזין שלו בכלל, כאילו, הוא לא מנסה לשחק בכלל. זה הרצינות שיש בשוטים. אני בדיאל ארפי סוכה ככה, כמו טרייארד, בקשר, אתה על הדלת הזאת, אני על הדלת הזאת, פורצים, ככה זה אמור להיות בשוט, אחי. זה ארפי בשרת, ואנחנו כמו שוטרים אל דקאפות צריכים לבוא ולזרום עם הפושים, כאילו שהרול של השוטרים זה שקצת אקשן אל החבר'ה שהם פושים. אופה, שמים פה את יובל בלי. זה איילד. טוב, פרקתי, צ'אט 508 עשו לייק. רק אומר, רגע, זה בלייב או שזה איילייטס? יובל, בפיגור 3-2, לא! אנחנו בלבן, יובל 3-3? 3-3, 3-3. הלאה, יובל! ויאללה, פלא. יאגו נגד נסט ג'ובי, משהו כזה. חולית, יש לו פה חולית, יש לו פה את R9. יובל מזכיר לכם בצבע הלבן, אנחנו פה באוברטיים, מזכיר לכם, חשוב מאוד אם יובל מנצח את המשחק הזה, אז הוא מגיע לשלב 4, ששם הוא יכול להתחרות על 8 הגדולים. חשוב מאוד. אז 4-3 אגריגט. אבל לא ראיתי צ'אט, לא ראיתי, 4-3 אגריגט, זאת אומרת שיובל מוביל. לא שמתי לב. אבל יובל מעיף קדימה, עוד 15 דקות במשחק, והוא מבטיח את המקום שלו. למה הוא כתב נום בקטן? זה פחות יפה. מה אתה עושה ככה, יובל? כאילו אתה חשפן, כאילו אתה בא להוריד את זה ויש לך שם הקוביות של החיים. איזה מצחיק זה. בואנה, פלא 3 ואצלו R9 3. על ההגנה. יאללה בלי. חבר'ה, לעשות לייק, אנחנו רוצים שהלייב הזה יקודם. עוד מעט פלדמן גם עולה לשחק. אנחנו פה צופים ביובל בלי, שחקן פרו-פלייר של נום. עכשיו, כן, חשוב. קחו לחברים שלכם. לא כל יום אנחנו בשלבים כאלה. גאווה לאי-ספורט. חולת בינתיים עם הכדור. אוי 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 אוי, איזה תיקול חשוב של מרקיניוס. רונלדו עכשיו. כדור טוב למאנה, לפלא. למה אני חושב שפלא זה מאנה? היום גם ארז גבה הסתלבט עליי שאני קורא לכל השחקנים בשמות של ליברפול. R9, חייב להיות גול, חייב להיות. מה זה? מה אני רואה? אופסייד, נכון, פלא ומה... לא, הם לא דומים כל כך שאני חושב על זה. אולי באתי שהוא רץ מהר. מאנה בכלל משחק אצלו? הגבות של פלא ושל מאנה דומות, צ'אט. זאת הסיבה שאני מתבלבל ביניהם. רואים מלמעלה את הגבות. הם גם אותו מספר. מה זה שמשפחה? זה בלי? איזה עדה זה בלי? בלי השבילי, אומייגאד, אין פה אופסייד. להריב יש מאנה. וואי, גם שחקן של ליברפול. גם את יאגו. ארבל בכלל קיבל קלף של ליגת האלופות. הוא בכלל משחק כדורגל? אני לא מבין את זה באמת. הוא לא נראה לי משחק בכלל בריאל. בלרינה בלי. פריקסרקס, תודה ל$3, אני מאוד אוהב את התוכן שלך, אני אוהב ב-18 בתקופה של הפורט. תודה רבה לך, המלך. אני צופה בך מ-2018. אתה עורך מקצועי? שלח לי עבודות שלך, יח. הלאה יובל בלי בשלב הבא, חבר'ה. מקצועי, תפנה עליי בפרטי בדיס. 3779. כל הכבוד לבלי, אין פה סיכוי שהוא יקבל עכשיו גול, כי הוא ווינר מלך. פתאום אני עושה לו את הנאחס של החיים, פשוט איזה טרול מטורף, פתאום הוא חוטף גול, איזה צחוק עם נודר, לא בחיים, לא, אין דבר כזה, אין דבר כזה, בטח. הלאה בלי. אם הוא מקבל גול, איזה מטורף. מה אתם אומרים על הקעקועים של הבן אדם הזה, צ'אט? בליבוסקי? זה יובל בליזובסקי, הבנתי. איזה חתיך הבחור בצד ימין, נכון?
איזה דירוג של החיים. אני אוהב את השיער הזה. כמו של טרנט אלכסנדר ארנולד לפני איזה שנה וחצי. אני גם רוצה שיער כזה. שהיה לי מתאים שיער כמו שלו? עם ככה דירוג. מה סאס, צ'ט? כאילו אתם בתור גברים לא יכולים לראות גבר אחר ולדעת שהוא נראה טוב. צ'ט, חלאס, נו. זה לא שאני עכשיו מת להיות איתו לבד במקלחת, נו. נראה טוב. ישר, איום, סאס, איום. חו 2022, נו. רונלדו, אופה, אמן. תמיד מגיע לזכות בכדור הזהב ולסלח, מלכנו. סתם תכלס לקרים בן זמה. Well, crunch time is nearly upon us. No time out, Jose Williams. Michael Fisher, I mean, take a bow. He's nearly done it, hasn't he? We didn't really expect that from the Scotsman here. Only his second ever LAN event. We saw him playing for Southampton in the למה אסור נאונים? זה החוק של העיר, אחי. 2v2, remember, so this is a whole different board game. And what's going to surprise me about him is he's actually openly said on social media he's not really sure this game is working for him at the moment and possibly the wrong decision in his career. שתבוא אתם אומרים על התספורת של הבחור הזה. הייתם רוצים שיער כזה? אני פחות אוהב את השיער של הבחור הזה מהבחור הקודם. גם הוא מטולטל, אבל פחות יפה התספורת. אצלו זה יותר נמוך הדירוג, זה לא יפה. נראה לי כי יש לו מצח של החיים, בגלל זה לא יפה. אני מקווה שאני לא נראה ככה. שאת המצח שלו יותר גדול בשלי, נכון? אני מקווה שאתה לא נראה ככה שאני מסתפר. been kind of remarkable, and that's what it's all about, these fairy tale stories. I mean, yeah, Kyle, let's have a look at Michael while we're on the case of him. I've got מה פתאום, זה לא אותו אחד. מה אתם? צ'ט הגזענים, זה לא אותו אחד. איזה מטורפים אתם. אלכס זה אותו בן אדם, איזה גזענים, יאללה. צ'ט, אתם גזענים של החיים. יש פה בית אנשים שחושבים שזה אותו בן אדם? אני כותב לי זה אותו אחד, אני מת. שאת, זה לא אותו אחד, הגזענים. אתם יודעים שעשו בדיקה שאני לא יודע, אבל אם אנשים לבנים, נגיד, מסתכלים על סינים, אז כל הסינים ייראו בשבילם אותו דבר, ואם הסינים מסתכלים עלינו, כאילו לא שכולם פה כאלה, כן? ואם סינים מסתכלים על אנשים לבנים, אז הם רואים שאנחנו אותו דבר. או שנגיד אנחנו מסתכלים על שחורים, אנחנו חושבים שהם אותו דבר. זה מין קטע כזה, כאילו שורים הרבה מהם. סורון $3, מה חושב על הסדרת לפני גם לא ראיתי. דרך אגב, אחי, אם תוכל להוריד תיבן אחרי הלב, יהיה מעולה לבדו. סבבה, שרון, אני אנסה לזכור. לדעתי לא יהיה פלדמן יגיב לי, אבל רגע, בוא נראה אם פלדמן יגיב לי. Going up against, of course, Badano, who we expect to push through. I mean, talking of snakes, the only זה לא קשור לבניז או פליפ. אין לזה שורה ספציפית לדבר הזה, אז אתה יכול לשים אותי, נגיד שר פשוט, את אברהם שר. בזה שלו. Then he won against Bashwai, then Diogo, and then Maestro, of course. So some great names there. Of course, only 8 left, 4 spots. Obviously, 4 have already gone through. So again, we're going to say goodbye to 4 players. זה לא נכון, זה לא נכון. לדעתי זה ייפסק שם. לפי מה שהבנתי. זה לא נכון. אולי אני אשאל את ארז. הם לא הולכים להיות אחד נגד השני. זה המשחק האחרון שלהם היום. המשחק הבא זה עוד חודש. והם לא יהיו אחד נגד השני לדעתי. תודה עוד פעם שרון. תחשבו לחיות בעולם שמה שאתה מבקש אתה מקבל. אני רוצה עכשיו תרומה של $100. בא לי $100 עכשיו. אני מחכה. בא לי $100 ו5 סאבים. עכשיו 5 אנשים שהם לא סאבים של הערוץ שעשו סאב. אני מחכה. קחו את הזמן. אתה במשטרה, כן.
ראיתי את הגול של בסי אתמול. מתי פלדי עכשיו? חכי עד מחר, מה זה כולה $100 אחי, מה עשית מזה? ואני רוצה 5 סאבים, 2 חברי מועדון ב$100. אני מחכה. חויק מקבל איזה ב$5 $100. אם היום ליברפול מפסידים זה גומר להם את העונה, גומר להם את הליגה, לא את העונה. אנחנו עדיין חזק ב-FA בגמר ובליגת האלופות. מה זה גרין ליסט אחי? חבר'ה, אוטוטו מתחיל פלדמן. אופה, חבר מועדון קיבלנו. כמה ביקשתי? 2? תודה רבה וייפר, יא מלך, הם על יסוס הכריזמטי. איך הוא ניצח את פלדמן? וואו, איזה שמחה, נשבע. מי שמח יותר, צ'אט הוא, או כשדניאל ניצח את פלג סקילס? סדנס, תודה רבה לך גם על החבר מועדון, וייפר תודה ל3 חודש, ברוך הבא לכם בווייפר בפעם השלישית, ולסדנס בפעם המי יודע כמה. להגיד חשבתי שזה $100. סדנס תודה, ולידור עטל תודה רבה. כמה חודשים אתה סדנס? לא כתוב. רונן אוהב אותך, האם יש סיבה שאתה אוהד ליברפול? בעיקר בגלל סטיבן ג'רארד. רז, תודה רבה לחבר מועדון, המלך, מקווה שתהנה כאן, תנו הרבה אהבה לרז שהוא חבר מועדון חדש לגמרי. תודה רבה המלך. ג'וזה וויליאמס עם החבר מועדון, תודה לחודשיים ג'וזה וויליאמס. מעריך את זה. תחשבו להפסיד לבן אדם כזה. איך אתה לא יודע שגלופיית ברבי גם זה פיקי בליינדרס? אני לא ראיתי פיקי בליינדרס אחי. לוקחת ריאל או סיטי? סיטי. קרן נוי תשובה תודה על הסאב. ענל חזן תודה על הסאב. ביגור תודה על הסאב. אורל תודה ל$100, המלך מעריך אותך. עוד מי לוקחת ריאל או סיטי? אמרתי כבר. נום פלדמן נגד מייקל. הלאה חבר'ה! לייקים, סאבים, אנרגיות, עוד 6 דקות, פלדמן עולה עכשיו על הבמה. הלוואי שנשאר לי פה משהו. מי זה הבן אדם הזה? הבעיה היא שאני לא בטוח שפלדמן חם. לא יודע אם פלדמן חם. הנה פלדמן עולה, הנה הוא עולה עם השלט ביד. הנה עם הבגדי אדידס. Confident, he looked comfortable on stage, even though he lost that earlier matchup from yesterday. And I'm sure he's been itching to get on stage or to get some more play time. Remember, he's been sitting. He is coming into this with some cold hands. Well, this matchup is for a spot in those finals in a month's time. Only one space available, 2 players vying for it. Veltman's taking on Michael after the break. מונגל 2 אני מת. Which of these foot icons scored 2 penalties in one match? מי זה 91? אני לא יכול לדעת בחיים. דרוגבה בועט פנדלים. הקטע זה שנראה לי כולם פה היו בועטי פנדלים. בטח תזהו את הקלף שלו אבל. בוא נראה 89 פייס. דל פיירו אין לו 89 פייס, זה בוודאות. גם לא לדניס ברקאמפ. זה דרוגבה 89 פייס? דרוגבה היה מהיר, הוא לא היה כזה מהיר, הוא היה מסיבי יותר מאשר מהיר. נראה לי שזה רוני באמת, זה מתאים, הקלף הזה מתאים לרוני ולא לדרוגבה, דרוגבה לא כזה מהיר. אבל זה מתאים גם לדרוגבה, 89 פיזיות. תודה רבה לתרום, כיף המלך. אותי ציניות. ליאור קיי כותב, איזה כיף לראות את הלייב בזמן השמירה עם החטיפים. וואי, הזכרת לי חטיפים. אולי נדפוק למיטל את החטיפים? יש לה פה חטיף. ושנייה.
כי הצ'אטי אומרת לי, אני אכלתי חצי ארטיק, בוא ניתן לך את הארטיק שאני שמתי חצי ממנו. Which food icon has recorded the most amount of yellow cards in the UEFA? קליל. מי הכסחן? גטוזות האמת הכסחן. בואו בכוונה שמו כסחנים. אבל זה נהיה כמו פול סקולס באמת הקלף הזה. 72 פייס. למרות שכולם שם לא ידעו לרוץ. אבל בחיים לקרל ספול נגיד 91 פאסינג. גם לא לרועי קין. רואים שזה קלף של קשר. לא, אני לא אוכל משהו שאכלו חצי. מה פתאום? לא רוצה. לא. תראי לדדלת אבל. לא, תאכלי הצ'יפס. מה, את מוותרת על הצ'יפס? הביא לי גם קולה, כי עכשיו בדיוק מתחיל. איזה רע זה, ביתן חולה היא מביאה לי קולה. הלאה, צ'אט! 200 איש פה לא עשו לייק. מה אתם אומרים על החטיף הזה? Sound. Welcome back to the eChampions League knockout stages. It's a big one. You're joining the commentary booth. Losers bracket round 4 by myself, Richard Buckley, and Ryan come down off the stage floor where we're getting a little bit heated, a little bit tense. Commentary booth out the way. I'm not getting any arguments down on the stage. It's a pleasure. We're finding out if the eChampions League campaign continues for 4 more players. Unfortunately for 4, they will be crashing out of the tournament. Ryan, huge game, a lot on the line. Yep. איזה חליפה לא בטוב טעם יש לשמאלי, אבל נכון? בטח אחד בכלל לא שם לב לזה. And also Michael Fisher. Yeah, Roy Feldman, of course, has been a great player for years now. He's one of the players coming into this tournament was one of my favorites to reach the top 8. Michael Fisher, טוב כבר שנים, הוא בין הפייבוריטים שלו, הפלדמן להיות בטופ 8. West, coming number 2. And ever since then, I'd say his form hasn't been at the standard as he came into it, and he has said himself he wants to get back to that level. What better way to do so in this game? מי אמר שאין פה אופציה לדו-קיום צ'אט, תראו. זה דו-קיום במיטבו, גם מספורט, גם כדורגל, גם נסים וגם פלדמן. Nom Esports, Roy Feldman, or London United, Michael Fisher. A huge moment for these two's individual FIFA esports career. We were just talking a little bit about Scotland as a FIFA nation as well. There's some real good talent coming out of Scotland at the moment. You're looking at Mark Marley, Robbie, his teammate at London United, Jaden, who made World Cup last year, and Michael down on the stage now. Yeah, you've got incredible talent. They've developed a lot over the years. תראה משחק פלדמן, חבר'ה. משחק בלבן, לידנו מייקל אדום כחול, מגנים של פריז. For Israel, the competitors they've had, especially, I'd say the last 2 years, they've come into it. You've got Yuval Belli, we've just seen him defeat Jovi. You've got Nisa, you've got Roy Felt, they're incredible as we see a chance already. Early start there, Roy Feldman in the opening 3 minutes, looking to break the deadlock nice and early here, straight down the throat of Edwin van der Sar. I think pressure is really a huge factor at the moment. מקיניוס נותן לקימפמבה. מייקל בינתיים מוביל את הכדור לאט לאט. יורנטה נותן לפלא, חזרה ליורנטה, התקפה מסודרת של היריב של רועי פלדמן הסקוטי. מייקל לאט לאט, כדור עכשיו אצל פלא, יש פה תנועה של R9, בסוף הכדור הולך לריאד מארז, מארז עם הכדור, נותן כדור טוב שם לפלא, בעיות אצל פלדמן בהגנה, אבל ון דר סאר לוקח את הכדור ופלדמן יוצא להתקפה חדשה. מרקיניוס, קימפמבה, פלדמן צריך לבנות התקפה חדשה מסודרת. נתחיל את השליטה שלו על המשחק כמו שהוא יודע. בינתיים אני נותן לשם כדור לפלא, אבל ון דר סאר של מייקל מגיע בזמן ומייקל מתחיל התקפה מסודרת. אפס. דור עכשיו אצל יורנטה, מארז, מאנה, כדור לפלא, 1-0 למייקל. רועי פלדמן פותח את המשחק הזה בפיגור. כל מי שמביא לי הערות על המצלמה, תנו לו טיימאוט בבקשה מודים, זה לא משהו שאני צריך לחדש לכם.
Michael Fisher makes it count the first time shot from Pele into the corner past Van der Sar, but חבר'ה לייקים, שלחו אנרגיות לפלדמן. משחק הכי חשוב בכל העונה של רועי פלדמן. במה ענקית. הטורניר הכי גדול של פיפא בשנים האחרונות. יאללה. רוברטסון. למענה, מענה ל-R9. פלדמן מנסה לחזור מהר למשחק, מה יעשה פה? R9 בועט ברחוק! טיים שוט, אבל ון דר סאר לוקח את הכדור, ומייקל ינסה להנחיל את השליטה שלו, הוא לא צריך למהר, מוביל 1-0, קייל ווקר עם הכדור, שורף את צד ימין, אבל עוצר בזמן כדי להחזיר את הכדור הזה למרקיניוס. מרקיניוס בחזרה לקייל ווקר, קייל ווקר נותן את זה לריאד מארז, קייל ווקר, השחקנים של מנצ'סטר סיטי מתמסרים לשם עד שמקבל יורנטה, יורנטה נותן את זה לפלה, יש שם תנועה של מארז על פלה, מוותר על זה עכשיו מאנה. התקפה באמת מסודרת ומעניינת ביותר של מייקל, שפתח את המשחק הזה יותר טוב. בינתיים רועי פלדמן עם הגב אל הקיר, מזכירים שזה משחק אחד מתוך 2 משחקים אבל, ופלדמן עדיין לא הראה מה הוא מסוגל. מארז עדיין עם הכדור. מזכיר לכם שאחד הדברים שבאמת מבאסים בשלב הזה, זה גם שיחה שהייתה לי עם פלדמן, זה שהיריבים של פלדמן בעצם באים מחוממים כי הם שיחקו כבר בלואוור ברקט משחק 2, ורועי בעצם בגלל שהוא הגיע לשלב גבוה אתמול והפסיד, אז הוא לא שחק לפני, מה שיכול להיות באמת נותן יתרון קל ליריבים שלו. בכל אופן רוברטסון מתחיל עכשיו התקפה, נותן את הכדור הזה לחולית, חולית לרונלדו, רונלדו נותן את הכדור הזה למאנה, מאנה מנסה לתת שם ל-R9, הכדור הזה מגיע ל-R9, מה יעשה פלדמן? מנסה להעביר את זה לפלה, אבל ההגנה של מייקל עומדת במקום, חזרה למאנה, קימפם ביורנטה, מייקל יוצא קדימה. אנחנו כמעט 4,000 לייקים, מזכירים כפרה עליכם, תשאירו בלייק, זה ממש חשוב, אנחנו חייבים שלב איזה מקודם, לתת במה לאי ספורט שדי מתחבא לנו פה בשנים האחרונות. אם אתם אוהבים את הסצנה ורוצים לעזור לה, באמת תעשו לייק, ואם אתם רוצים לדבר פה בצ'אט, כמובן שלעשות סאב ואתם יכולים לכתוב פה בצ'אט, אז כפרה עליכם לפרגן. די מארז לווקר, למרקיניוס. פלדמן מנסה לתקוף עכשיו עם R9, יש פה תנועה מטורפת שם של סדיו מאנה, וכן, ון דר סאר לוקח, אני תמיד מתבלבל בין מאנה לפלה. מאנה עם חטיפה מטורפת, פלה עם הכדור, הוא יכול לשלם על זה עכשיו מחיר כבד. מארז, סנצ'ס, חולית, R9. מאנה משתאה עם הכדור, מנסה למצוא שם את הטעות של מייקל. R9 יש לו במצב מטורף, עושה שמה היל טו היל, R9 שער ענק, פלדמן 1-1. מדבר לו שם עם נסים, היריב של פלדמן בשוק, ישראל על המפה. 1-1 רועי פלדמן. שער ראשון שאנחנו רואים בעצם על הבמה של פלדמן, כמובן שהוא שם כבר גול אחד בטורניר הזה, אבל פעם שנייה שפלדמן עומד על הבמה, הפסיד אתמול לטקסט האנגלי. חבר'ה 700 איש פה לא עשו לייק, הם מנובלים. מרקיניוס וקייל ווקר, מארז, יורנטה, מאנה, חולית. אחד השחקני קישור הכי טובים בפיפא, אם לא הכי טוב. גם לרועי יש אותו, גם למייקל יש אותו. במצב שווה עכשיו, יורנטה יוצא קדימה וגם עושה את זה. צד ימין, מארז וקייל ווקר, שתי השחקנים של מנצ'סטר סיטי, אוהב לשחק דרכם הרבה מאוד. אבל עכשיו הכדור הולך החוצה, דקה 40, ופלדמן יכול לבנות פה התקפה מעניינת. רואה שם את R9 שלוחץ אותו ונזהר מלמסור, אבל עכשיו הכדור אצל ווקר. ופה הצ'אט בשמיים, שולחים לפלדמן את האנרגיות. חבר'ה, מזכיר לכם עוד פעם, מי שנכנס לכאן ולא שמע את התקדים למשחק הזה, זה בעצם המשחק האחרון של פלדמן בטורניר הזה לעת עתה, לחודש הזה. אם הוא מנצח את המשחק הזה, הוא מעפיל ל8 הגדולים, 8 השחקנים מתוך 32 שמבטיחים מקום בשלב הזה, בטורניר הענק הזה של EA ושל ליגת האלופות. אם הוא מפסיד, הוא מודח לגמרי. זה משחק של הכל או כלום. המשחק הכי חשוב
בשנה הזאת של רועי פלדמן. גם יובל בלי הולך לשחק בשלב הזה. בכל אופן חברים, משחק מאוד קריטי. וואו, בשוק שפלדמן שם לו גול. Yeah, absolutely. As we go into half time. יודעים מה אני לא מבין? לנום, הרי יש מאמן ספרדי כזה שהם הביאו. הם החתימו אותו והוא בסרטונים. איפה הוא? למה הוא לא מאמן? למה אנשים מאמן? הוא כבר לא בנום? בלי גומלין, יש גומלין. שתי משחקים, בטוב משתי משחקים. אנדרס, איפה הוא? הוא בלי, הבנתי. זה מאמן אישי על כל שחקן אשכרה, וואו. So he's been sitting, waiting, anticipating for his opponent. But for Michael Fisher, he lost earlier on. So he's, of course, had to play a couple games in a row. He's warmed up. He's got a few wins, important wins as well. And those wins in particular, Peixoto 4-3 victory. Massive result for him. He then went on to beat Henny 4 goals to 2. פלדמן לתקוף לצד שמאל, עומת חטיפה של חולית, אחלה של לחץ של קימפמבה, פלדמן עושה פה מהלך טוב ומצליח להחזיר את השליטה אליו. יריב שעל הנייר פלדמן צריך לנצח, הוא כבר הראה תוצגה מטורפת נגד טקס, אפילו אחרי ההפסד 2-0. קצת אנלאקי, גרם לפלדמן למצוא את עצמו בלוזר ברקט, אבל זה לא משנה כי הכל עכשיו מתנקז לרגע הזה. יורנטה עכשיו יוציא את מייקל התקפה חדשה ופלדמן שוב משתלט. R9 רואה שם בצד את סדיו מאנה, סדיו מאנה יכול להמשיך לרוץ וזה בדיוק מה שעושה. פלדמן רץ עם מאנה, מוסר את זה בסופו של דבר לרוברטסון. חולית, כדור לסנצ'ס, מארס, R9! 2-1 לפלדמן! התקפה ענקית של רועי פלדמן! פלדמן עם אופי מטורף מצליח לחזור נגד מייקל הסקוטי. R9 חד, אורלנד ברוך הבא, תודה רבה לחבר מועדון אחי, ענק. הדרך ללהפיל לטופ 8 חבר'ה זה לא פשוט בכלל, כולם פה שחקנים חיות. מארז שום בורח לו קצת את הכדור, אבל לא משתלט. יורנטה נותן את הכדור הזה לריאד מארז. יורנטה וסנצ'ס עומד במקום. פלדמן עכשיו משחק מנונשלנטיות, היתרון אצלו, יכול לבוא ולנהל את המשחק בהרבה יותר ביטחון עכשיו. מארז מחזיר אחורה לווקר, סנצ'ס, קימפמבה, יש פה רוברטסון, קימפמבה, שימו לב לאיך הוא מוסר בצורה בטוחה, מעביר מהצד הימיני של המגרש השמאלי, ובינתיים פלא, חוד באחד על אחד, פלא בועט את זה, אבל בנדרסון גול ארוך, פלא לארדן, 3-1! מה קרה סקוטלנד? מה קרה? You're right boy! An attempted pass, so if it just bounced off of the defender, if it bounced off the defender, there's absolutely nothing he can do about that. But if it's a pass, here we go. This is it. נשמע אבל איזה חרטה של פיפא, תראו. איזה חרטה של פיפא, אימא לנשבור מרביץ לעצמו הסקוטי עכשיו. איזה חרטה של פיפא. ראית מה קרה שם? Fortune favors Roy Feldman. Can there be an argument for you make your own look? Of course, getting into those opportunities. Yeah, you could say that, but again, as a competitor, it's really difficult to swallow. Yeah, it's really hard to swallow those. חבר'ה, יש פה 700 שלא עשו לייק, חשוב מאוד לעשות לייק, שלב יקודם. I'm going to celebrate that just as if I've scored a perfectly great goal. Goal of the day. Goal of the day. I'll be standing up, celebrating, screaming, but you got to do what you got to do. I want to talk to you גול מסריח, אני חייב להגיד לכם, אבל גול זה גול. צריך כאלה לפעמים. אנלאקי של מייקל. Ajax Danny springs to mind. Loud, boisterous, almost getting up. And then you've got other players. Is it almost even more frightening if someone scores an outrageous goal and just silent? It's like, yeah, 100%. As we say, Nicholas, he did let out a little bit of a roar yesterday, but typically אבל מתעד שם עם נסים, נראה שנסים עושה לו עם מעט תירגע, שחק רגוע. אל ישראל בצ'אט, אני באמת רוצה לראות פה הספמה של אל ישראל.
typically, unless it's sort of a really big goal late in a game or a goal that he really thinks he's... טוב, מייקל צריך להתאושש פה מאחר את פיפא שהוא ראה כאן. פלדמן מוביל 3-1 אחרי שהוא חוזר מפיגור של 1-0. יורנטה, מרז. איך הצ'אט בספיב, כפרה על הצ'אט. יורנטה נותן את הכדור לרונלדו, מאנה! אומייגאדים! כדור של פלדמן, לא? קרן צרה, ריאד מרז, אחרי כדור של מאנה נותן את הכדור לקנצלו. R9, הרבה מאוד שחקנים שם שמפריעים לו ליוות, הוא עושה שם את הפנייה, אבל יותר מדי שחקנים מונים ממנו שם לעשות את המהלך שהוא רצה. פלא עכשיו ייתן את הכדור למרז, מרקיניוס, מרז, סנצ'ס. האם פלדמן יצליח להשחיל לו אפילו עוד גול אחד לפני הסיום? סנצ'ס, ווקר, ריאד מרז. פלדמן משחק את הכדורים הכל כך בטוחים שהוא יודע לאתר את השחקן הפנוי, למסור את הפס הנכון. כל פס יש לו כתובת, כל פס עם מחשבה. עכשיו הכדור אצל פלא, מנסה לתת בהרמה ומצליח, הכדור חוזר לריאד מרז, כמעט ומצליח לחזור לפלא, ושם באמת היה אקס פקטור הרגע המסוכן הזה, אבל מייקל מצליח למנוע את הכדור מלהגיע לפלא, ועכשיו מרז יוציא קדימה. מייקל, מאנה, הוא דורס אותו. ווקר בסופו של דבר מצליח לעבור. מרז, כדור לפלא, זה התקפה מסוכנת של הסקוטי. פלא מנסה לתת שם כדור בין כמה שחקנים, וגם היה שם אופסייד, דקה 76, יש פה עצירה, והסקוטי נראה לו מרוצה. If you look at it one way, you could be upset with that, but then you could take confidence going into it thinking, I'm not playing bad. I can get back into this. You can see both the changes being made there on the side of Roy Feldman on the left and Michael Fisher on the right. A couple of instruction and tactical changes. It was a personnel change for Michael Fisher. אז עוד 200 לייקים, 4,000. אני יודע שיש פה אנשים שלא השאירו בלייק, הפרה עליכם, תשאירו בלייק, זה חשוב שהמשחק הזה יקודם. אתם אוהבים פיפא? חשוב. Remember, yeah, exactly. He's turned this game on its head, considering the start he did have. But there's still a very, very long way to go for him to feel in control. A 2-goal lead, I always say, is one of the most dangerous. סקוטי באמת, מייקל, נמצא בגב אל הקיר, לא פשוט להיות בפיגור של 2 גולים אחרי שאתה מוביל. רועי פלדמן לא עושה לו חיים קלים, והכדור הזה הולך עכשיו לאנדרו רוברטסון. מה אני עושה לו שם את התנועה? רוברטסון לא מוסר לו, ומעביר את זה לצד השני, הפעם לקייל ווקר. קייל ווקר נותן את זה לבייל. עכשיו פלא, מנסה לבעוט מרחוק. מרגיש מאוד נינוח פלדמן לנסות במצבים כאלה. לא צולח לו, ועכשיו הכדור אצל חולית. לקימפמבה, בסט קייס סנאריו באמת בשביל היריב של פלדמן, זה לצמצם, לשים איזשהו גול, אולי אפילו אם יתמזל מזלו, עוד 2 גולים, ולסיים ב3-2, בעצם שם אותו לקראת למשחק השני, במצב ריאלי שיכול לחזור. כמובן עבור רועי פלדמן, זה לא לספוג פה שום גול, לנסות אולי להגביר את היתרון של 2 שערים. פוליט עם כדור טוב ל-R9, מאנה עכשיו פסים קצרים ומהירים וסופר חדים של מייקל, אבל הם באים לסיומם. בייל עכשיו נחזיר אחורה, ופלדמן עוד פעם מבנה התקפה לאט לאט. ברמות האלה באמת לבית הכדור מאוד קריטי. אתה יודע שהריב שלך לא הולך לתת את הכדור בכזאת קלות, זה אומר שלפחות כמה דקות הכדור לא הולך להיות בשליטתך, ונראה שגם מייקל מפחד ללחוץ את רועי פלדמן שפשוט מוסר לכתובת הנכונה כל הזמן. פלדמן כמובן יודע שלחפש עוד גול, יכול להיות שזה לא הכי חשוב בשבילו. 2 גולים יתרון זה מספיק. כנראה שבדקה 90 אנחנו נראה התקפה האחרונה של רועי פלדמן, כי הוא רוצה שהתקפה האחרונה בעצם תהיה שלו. זאת הסיבה בעצם שהוא לא רץ קדימה. הנה עכשיו אנחנו נכנסים לדקה 90, ועכשיו נראה את פלדמן הולך קדימה. יש דקה תוספת זמן, והכדור הולך קדימה באמת לרוברטסון, עכשיו למאנה, והוא איבד את הכדור, ועכשיו השופט ישרוק. נגמר המשחק 3-1 בסיום המשחק הראשון לרועי פלדמן. Make sure you do not go anywhere here at the eChampions League, because that man on your screen, Roy Feldman, is 15 minutes away from an eChampions League grand final.
עוד 100 לייקים חבר'ה, אנחנו ב-4,000, לא ללכת לשום מקום, זה עוד לא נגמר. Which foot icon won the UEFA Champions League as the player and manager? רגע, UEFA Champions League, בטח פפ גוארדיולה. לא? תראה לו? הוא מנג'ר? אני אוהב טאפו צ'יפס. דורי צ'אט שאלה. למי פה הבאתי חשק לאכול טאפו צ'יפס? סתם בשביל להכיר אותה, באמת. אתם עכשיו רואים אותי אוכל חטיף, אתם אומרים לעצמם וואלה בא לי גם חטיף כזה. באמת אני חייב לבקש מזה כסף על חסויות כאלה. איזה מטורף זה. וואלה, יש לזה כוח שיווקי. את האמת שפפ נראה לי היה יותר איטי מ-78 פייס. חבר'ה, אני מזכיר לכם, שק השני ממש מתחיל אותו. רועי פלדמן מוביל 3-1 בינתיים. מה זה? Which player has scored for 6 different teams in the UEFA Champions League? רונלדו? מה פתאום? פתאום, זה לטן. רונלדו לא היה כאילו, זה ב-6 teams. נזריו גם לא היה ב-6 teams. מייקל אורן גם לא היה ב-6 teams. רק זלטן יכול. אורן היה בליברפול, ולאחר מכן הוא היה בריאל מדריד. אחרי ריאל מדריד הוא היה בניוקאסל, אחרי ניוקאסל הוא היה במנצ'סטר יונייטד והוא פרש. 4 קבוצות. ניוקאסל גם לא היו בליגת האלופות. רונלדו נזריו היה בקרוזיירו, אחרי קרוזיירו הוא היה באינטר. אחרי אינטר הוא היה בברצלונה, אחרי ברצלונה אני לא זוכר אם הוא עבר אחרי זה ישר לריאל או לא. אחרי ברצלונה אני לא בטוח שהוא עבר ישר לריאל, אבל לא באיזשהו שלב בריאל ואז מריאל במילאן. למה במספיק קבוצות בקרוזיירו זה גם לא יכול לשחק בליגת האלופות כי זה בברזיל. נכון, הוא היה בפיינורד באיזשהו שלב, אתה צודק. קרוזיירו ואז פיינורד, נכון. צודק. רגע, זה הפיינורד או שזה איינדובן? זה הפיינורד או איינדובן איפה שהרונלדו? Very simple. You win this game of FIFA, you will progress to the eChampions League Grand Finals. You're joined in the commentary booth by myself, Richard Buckley, and Manchester City's very own Ryan Pessoa. Ryan, you've been there, you've done it. תודה לתרומה, מתי יוצא וייב GG. כנראה שלא יצא. דניאל, תודה רבה על התרומה, פייס תודה על התמונה. על התמונה, על הסאבלט, מה יש לי? Talk to me about both of their positions as we jump into this game now. If you're Michael Fisher, what you got to do? Would you prefer to be Michael Fisher because you've got a very simple game plan? אתם יודעים שכבר לא צריך מסכה בארץ, והם כולם שומעים מסכות עדיין. איזה מצחיק זה שהשחקנים צריכים להיות בלי מסכה, והתחלנו פלדמן בלבן מוביל 3-1 מול היריב הסקוטי שלו מייקל, שצריך להכניס 2 שערים לפחות ולקחת אותנו להערכה. מרז נותן את הכדור הזה לסנצ'ס, חזרה למרז וחזרה לסנצ'ס. חולית, פלא, מצליח לעבור שם את חולית, חוזר אחורה בטעות, אבל חולית של מייקל מצליח לקחת את הכדור. קייל ווקר, מרקיניוס, ויורנטה. תודה על התרומה גיא מרקוס, קראתי מה שכתבת. עם פמבה עם הכדור. קנסלו רץ שם באגף השמאלי.
אולית, כדור טוב ליורנט, כדור טוב עכשיו לארניין, התקפה מסוכנת מאוד של מייקל, מה הוא יעשה שם? מנסה לנער את רועי פלדמן בהגנה, נותן את זה לפלא, האם זה הגול? זה חייב להיות הגול! ריאד מארז לא אופסייד! זה היה באמת, הייתה את הרגשה שמייקל היה חייב לתרגם את המהלך הזה לגול, אבל מאיזושהי סיבה הוא לא עשה את זה. פלדמן אומר תודה והוא יוצא קדימה בניסיון להעלות את הקבוצה שלו יתרון יותר משמעותי. עינת ורוני, תודה רבה על הסאבים, ברוך הבא חבר'ה. מארז, סנצ'ס, ווקר, מרקיניוס, רוברטסון. קימפמבה נותן את הכדור הזה לקייל ווקר, פלדמן משחק את זה לאט, בטוח, מסתכל טוב לפני שהוא מוסר, ובדיוק עכשיו נכנסתי אותו כי מה נחתה, וההתקפה עכשיו היא עוברת למייקל. שימו לב חבר'ה, באמת כל פעם שהכדור בשליטה של היריב ואתה באמת חוטף, אתה באמת חייב, אין לך הרבה מאוד הזדמנות לתקוף. אתם מסיימים לב, השחקנים ברמות האלה לא נותנים ליריב לקחת שליטה על הכדור בכזאת קלות, לא מאבדים בכזאת קלות. כל התקפה היא בעצם קריטית. לחטוף את הכדור זה דבר מאוד יעיל, וכדור טוב שם לרונלדו, בספק אם יש אופסייד ואין אופסייד, ובסוף פלדמן ניצל מאוד מצב. מייקל נראה מאוד מאוד מסוכן בינתיים, מן הסתם פתח את המשחק השני בצורה יותר משכנעת מפלדמן. פלדמן עדיין לא הגיע לאף מצב באמת מעניין, אבל בינתיים מי שמוביל זה רועי פלדמן 3-1. רואים ממנו את התנועה בצד ימין שם של ריאד מארז. אימפמבה, חזרה למרקיניוס, חזרה לווקר. פלדמן פשוט מתמסר, עקף, עוד פס, רוצה שהיריב שלו ילחץ אותו. ממשיך למסור, זה כל כך מעצבן מה שעושה פלדמן, ברמה שאם הייתי בשחק נגדו הייתי רוצה לקום ולהרביץ לו. כל כך מציק, כל כך מעצבן. פס אחרי פס, והנה עכשיו היציאה קדימה. האם זה יחזור אחורה? כן, חזרה אחורה. זמן מתבזבז. נראה שפלדמן מסתפק ב3-1. Kyle Walker, back to Marquinhos, just as I said that, the ball gets recycled from right to left. Robertson. And it is a start for Robertson. I thought he came off the bench, but he did start. It was Alex Telles who was brought on אחרי שהוא יש את היריב שלו, אבל נראה דווקא שמייקל לא היה נראה כל כך נחוש ללכת קדימה וללחוץ אותו בכל מחיר, אבל שימו לב כמה זמן תוקף רועי פלדמן, ובדיוק דיברנו לפני כמה דקות על כך שזה כל כך נדיר בכלל לקבל שליטה על הכדור כדי לתקוף, כי היריבים לא ממהרים לאבד את הכדור, במיוחד פלדמן עכשיו שהוא מוביל. שימו לב איזה מציג זה, ווקר משחק איתו שם, עכשיו ריאד מארז מתפנה למסירה, משום מה הכדור הזה לא מגיע לרגליים של פלא, וסוף סוף אחרי 20 דקות אולי כמעט שפלדמן מנה את הכדור, סוף סוף מקבל מייקל את האופציה, והוא חייב כמובן באמת לצאת למעלה מהר ולתקוף, כי לא יהיו לו יותר מדי הזדמנויות. הוא לא יכול לעשות את מה שפלדמן עושה, שזה באמת להתמסר בצורה זהירה. Easily could have been 6 or 7 or 8 in fairness to him. Was he looking to keep possession though? We'll get that story very shortly indeed. Sadio Mane, heel to heel, looking for Riyad Mahrez, doesn't quite fall to him. But yeah, following on, he went to keep possession, and I feel as if some players are suited to that and some aren't, and he wasn't a player that was suited to that. פלדמן שוב עם הכדור, ועכשיו כנראה הפעם הבאה שמייקל הולך לגעת בכדור זה במחצית השנייה. בוא נראה, שימו לב, עכשיו פלדמן עם הכדור, אני מנווה שהפעם הבאה שהוא ייגע זה במחצית השנייה, כי פלדמן משחק כמו חנון, וזה מאוד קשה לשחק מול חנונים. חנונים הם אלה שמצליחים בחיים, הם מביאים את כל הבנות שאתם צעירים, נרשים נרגילה עם החבר'ה, ובסוף החילונים שהרבצת עליהם בבית ספר לוקחים את הבנות השוות ואת העבודות ואת הכסף. זה מה שפלדמן עושה לו. תראו איך הוא נראה שם בצד שמאל, אדון מייקל. הוא מישהו שדוקר אנשים בבית ספר בסקוטלנד. הוא שם אפילו קפוצ'ון על הראש. גם לא באמת. מדד, כן, תודה. I would absolutely love
I think at half time to see the possession start. Okay, what do you think it is? Prediction, I think he's אני יודע הנה, שימו לב, הוא לא נוגע בכדור, מייקל. תראו, אי אפשר לשחק נגד זה, הזמן מתבזבז פשוט. השאלה, האם אתם חושבים שזה מגעיל, או שזה לגיטימי? You said he's just not pressing him. No, he's not letting him do it. He's not pressing him. I get it. Because like for viewers שום באמת, מייקל לא לוחץ אותו. השאלה גם האם זה תקין לדעתכם או מגעיל? ואם אחרי שאנחנו הגענו למסקנה של אם זה מגעיל או תקין, האם אתם הייתם לוחצים את פלדמן? רועי פלדמן keeping the ball. Only 67%, we've just seen it. I thought it'd be more. תקין וחנוני, אני מסכים איתכם, תקין וחנוני. האם הייתם יוצאים ועושים עליו לחץ? Wow, he's got 4 times his passes as well. 127 passes. 67% possession. That's really, I really thought it was much higher than that. I can't even remember. 127 passes. Yeah, Michael Fisher had a few opportunities, but again, there wasn't too much interception. I think we're just remembering the latter stages of that first half. But for Michael now, I think he has to press a bit higher because you want to make it uncomfortable for Roi. There hasn't been too much. But again, I think I would have played it the same way. I wouldn't have rushed. I wouldn't have brought anyone out of position. I mean, Roi Feldman's 45 minutes away from an eChampions League grand final. Yeah. And the second leg has to get nasty. Michael Fisher has to make this an ugly game of FIFA. חבר'ה, אנחנו כמעט ב5,000 צופים. תעשו אולי כל מי שחדש כאן, אנחנו רוצים שלב הזה מקודם בכמה שיותר מקומות. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, כפרה עליכם, תירשמו, זה יתמוך בי מאוד, וגם כמובן תוכלו להשתתף כאן בשיחה ובצ'אט. פלדמן מוביל 3-1 מחצית שנייה של המשחק השני. יש סיכוי שאנחנו גם נצפה ביובל בלי, אנחנו נראה את הברקט אם הוא אחרי זה משחק. יש גם משחק של ליברפול נגד ליברפול שאני מאוד רוצה לראות. בכל אופן חבר'ה, פלדמן תוקף ימינה. ולא רק שימו לב, דקה 30 בערך, 32 פעם אחרונה של נגע מייקל בכדור, ואנחנו ממשיכים. הכדור עדיין בשליטה של רועי פלדמן, היריב שלו פשוט לא נגע בכדור, ומבחינתנו ומבחינת פלדמן הוא ימשיך להניע את הכדור גם עד הדקה ה-90. לא הולך קדימה, הכדור אצל מאנה, והוא כמובן חוזר אחורה, פס בטוח, ובעצם בכך שאתה שולט במשחק ומתמסר בצד שלך, אתה לא יכול אף פעם לספוג. אתה רק יכול להבקיע, כי אתה זה שמניע את הכדור, ואתה אף פעם לא יכול לספוג. וזה עדיף לנסות ללכת על עוד שערים, וזה מה שפלדמן עושה. 20 דקות כבר שהכדור בשליטה של ישראל, של רועי פלדמן. סוף סוף אנחנו מתעללים בהם במשהו שקשור לכדורגל. כדור חוזר לשוער עכשיו. יכול להיות שזה הזמן שמייקל צריך לעשות עליו לחץ. מייקל מבין שהזמן פשוט מתבזבז לו פה בפיגור של 2 שערים, ובמידה במשחק הזה נגמר ככה, מייקל מודח מהטורניר. עוד שנייה אנחנו נכנסים לדקה ה-60, ופלדמן פשוט אנטי כדורגל, לא הולך קדימה, שומר על הכדור. וגם אחרי שהוא באמת יחטוף לו, אחרי החניקה הזאת, אחרי שהוא יחטוף לו, אם הוא יחטוף לו, הוא צריך אשכרה להגיע לשער ולתקוף אותו. אחרי שרק אם הוא איכשהו יצליח להניע את הכדור נגד פלדמן ולהבקיע. כבר, הנה סוף, דקה 60, 30 דקות כמעט, הנה ושוב הכדור חוזר אליו, יודעים מה, זה לא נחשב. פלדמן עדיין מניע. גם אחרי שהוא יבקיע, הוא צריך להבקיע עוד פעם רק כדי לעשות שוויון. וטעות פה של פלדמן, והנה בוא נראה האם מייקל יצליח להמיר את זה. בעצם 30 דקות שלמות, ראינו פה חצי משחק, אנחנו בדקה 60 ומשהו, חצי משחק. פלדמן מתבשר בשחקנים שלו, והנה ישר הוא אפילו לא מצליח לעבור את ה-13 במגרש, כי פלדמן שוב שודד אותו ושוב יניע כדור כמו חנון. עדיין מאנה, פלדמן מחזיר לשוער, השוער יוצא מהשער, עוזב שולחן המופלט. אותו מגד, יש פה מצב להתקף לב, כמעט פלדמן נענש ביוקר, אבל יש לו שם את הפסנתרן, השוער אולי בין הטובים בהיסטוריה של מנצ'סטר יונייטד, מהעונות הגדולות שלו בשנות ה-2000. המבורגר גיימינג, אגב, ואוסטין קיי, תודה רבה לכם על הסאבים. 5,000 צופים חבר'ה, תודה רבה שאתם כאן. שכותב בצ'אט לא יותר הסלחו אותנו, וממשיכים להניע. Two differing styles
for me, is very impressive. Yeah. It was a conversation floating on social media recently where it was saying pro players players only play one style of FIFA. We've seen two completely different games here from Roy Feldman. הרבה מאוד ביטחון לפלדמן לנסות להרים עם הסקילס האלה שיש לוונדרסאר. עדיין פלדמן מקיניו, סקייל ווקר, עולה. עולה בצ'אט. עולה, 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 איזה מציג זה שקל עושה את זה, עולה, עולה, עולה. ארקידיוס ממשיך, נותן את הכדור הזה לרוברטסון, העולה ממשיך, עולה, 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 מנה, עולה, עולה. Do you think Roy Feldman maybe looking at that tight game against Tex yesterday? I was about to saying it's not happening again. I'm just not allowed to have your ball. Yeah. Because he is, as we say, he got unlucky in elements of that game. רועי פלדמן, אשטג אנטי כדורגל. הם לא רוצים לפגוש אותו. השאלה צ'אט, אני רוצה שתענו לי, מי שבאמת מבין בפיפא ומשחק הרבה מאוד זמן. שחקן ממש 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 טוב מול פלדמן. בוא נגיד אם טקס היה במצב של מייקל. האם טקס היה מצליח ללחוץ על פלדמן יותר טוב ולהוכיח לפלדמן שהשיטה של להעביר את הזמן לא כזאת לא כזאת טובה כמו שהוא חושב. שימו לב שרק עכשיו מייקל עושה קונסטנט פרשר ושחקנים שעושים שבאמת מעלים את הקו הגנה קדימה ורק עכשיו 10 דקות לפני הסיום לקח לו הרבה מאוד זמן כי הוא פחד להתפרק בעצם, הוא ניסה לשחק את זה בנורמל טיים לבוא ולנסות כאילו לחזור בזמן הרגיל של המשחק ועכשיו דווקא ב10 דקות האחרונות שכבר זה הכל או כלום הוא מחליט לשחק יותר התקפי. תומי תודה רבה לסאב וסתיו תודה רבה לסאב. I was just going to say the left back, you get your full backs overlapping, getting into the box and potentially a back post header, a back post cross. שלהם כותב, how can this happen, shitters win. Again, different elements, you've got the players that are nimble, quick on the ball, quick turning, more agile. red attack, the biggest threat ever, קוראים לו האנשים בחולך בראש לפלדמן. I hope this guy lose next round, ומקווים שהפסיד בעוד הבא. אל ישראל, easy in the chat, עולה, easy clap. Do or die for the Scot. Ball through to Pele. That's going to be a penalty. אבל פנדל ואין פנדל. רועי פלדמן שיחד את השופט. סתם אין לי מושג איך אין פה. איך אין פה פנדל. פנדל כן. אוריון תודה על $3. מאני יוצא קדימה. רוברטסון מעביר את הכדור הזה לקייל ווקר. קייל ווקר מעביר את זה לגארד בייל. שלא. כן הכדור הולך לגארד בייל. גארד בייל רואה שם את פלא במרכז, אבל הוא משחק את זה כמו חונק. יש פה מצב מטורף והוא חייב לשים את זה, אבל יש ונדרסאר בשער, יש עמוד חשמל בשער. זה לא יקרה. זה לא יקרה. רועי פלדמן, seconds away from an eChampions League grand final. The Israeli, it was unfortunate yesterday against Tex. יש פה התקפה מטורפת עכשיו של פלדמן, הוא יכול להפוך את זה ל4-1, האם הוא הצליח לשדוד אותו. כל המשחק פלדמן לא עשה כלום ורק התבשר, אבל זה לא הולך להיות שכן, עדיין לא בחוץ. כן, נגמר. פלדמן 3-1, מעפיל eChampions League טופ 8, eChampions League, כן. בוא נראה מה עם בלי. הוא לוחץ לו את היד בסוף, אז זה נשים בה ומתחבק איתם. הוא חייב להיות עצבני על מה שהוא עשה לו, אין מצב. תראו איך פלדמן מבסוט, הוא יודע שזה מה שחשוב, לעלות לשלב הבא. It was a very, very controversial non-penalty shout. I thought it was going to be a penalty. Referee waved it away. Position was the key to victory
for Roi Feldman, and unfortunately for Michael Fisher, his eChampions League journey does come to an end. אני אוהב לעזבן אותו. קיצר רגע, בוא נראה. מה עם יובל בלי? המשחק הבא זה של יובל, חבר'ה. אתם רוצים לצפות ביובל. עדיין יש לנו שעה עד שמתחיל ליברפול. חבר'ה, יש פה עוד ישראלי. הפעם זה יובל נגד דני. אני מקווה שנספיק וזה יתחיל מהר. מי שרוצה להראות נוכחות בצ'אט, זה הצ'אט שלהם, תכתבו Easy for Israel. הצ'אט פה מספים. פלדמן תעשה, אופה. The chance against Tex, I lost 2-0 in a game that could have gone other way, but when I got the 2-goal leads right now, I thought to myself that there is no way that I'm gonna give him a chance to go back, and I'm happy that I made the finals. Backstage, we were calling a masterclass on not giving your opponent a chance. Is that something you've worked on just to make sure that ניקולוס ודלף, תודה רבה לכם ולסבים, ברוך הבא חבר'ה, אוהב אתכם. השטג כדורגל יהודי. I think that like 2 weeks ago I had the same situation in the FGS qualifier. I had the lead by 2 goals and like I lost in the end, and me and my coach saw that Fisher didn't have any constant pressure tactics, so when he paused the game in order to make one, we just like told to each other, no way I'm gonna give him the option to like the ball go out and make changes, and that was the plan. That was the plan. הוא ידע שימו יעשה את זה והוא לא ילחץ אותו. זה משחק של טקטיקה. איזה בגדים יפים יש לנו. נבנה פה מועדון. And we're going to do something that's a little more unusual. We're going to revisit the Optali versus Kovza matchup, and I don't know if I'm going to call this the pro panic, but it's one of those moments where we had something unexpected, and one of the most frequently asked questions. ועוד מעט מתחיל בלי, שזה את האמת, בלי צריך יותר את העזרה שלנו לדעתי. לא שמעתי מה אמרת על השאלה שלי מקודם, מה שאלת מקודם? תודה רבה לתרומה גיא מרקוס. אני לא יודע מה זה השאלה הזאת, עשו שיתוף פעולה, אני לא יודע, אין לי מושג גיא. תודה בן לוי על $5, יח מעריך אותך, תודה על כל התרומות בזמן האחרון. מה מומנט אוף דה מאץ', זה לא המשחק הזה בכלל. מה מסתלבטים? had a bit of a shared reaction as well afterward. So there's emotion. And then he's almost revisiting that moment. Thank goodness. And you just don't see that happen. You can't make that up. We thought we'd have some fun with it. I hope that it turns into a meme and that gets refreshed, reclipped, resurfaced for years to come. We'll see if maybe Rachel or Kyle can match that reaction. Well, actually, Kyle Cam, I don't think Optole is going to be your friend to Mike Labelle after freeze-framing those 2 frames. יאללה, בלי עכשיו צריך אותנו צ'אט. לא יודעת את בלי. אתה לא בפיינס כבר חצי שנה, אחי. Is obviously a factor when you're on this big stage, and it seemed like Cosmin came under a bit too much pressure, stress in the end, and לא צפיתי בראשית ראשון גארס פן. That's why we're not seeing him go through to מה הרכבים באמת? בוא נראה. Yeah, and unfortunately that does happen when it is double elimination. When it gets to day 2, if that pressure does build, even when you've got the lead, well, as I've been speaking with Feldman, אני רוצה שחקן לראות. because he's been in that position before. רגע, לא מסתכל על זה? לא. לא, אי אפשר. way, how do you apply it in a couple of weeks time, in a few weeks time, when you're back in that position to ensure that happens again? For Cosmin, he had that lead and it was taken away from him. ארנולד, טוב, הגנה שצפויה. קייטה, פביניו, אלקנטרה, זה הקישור הכי טוב שאנחנו יכולים לעלות. סלאח, מאנה וג'וטה, בלי דיאז. מה פתאום, מאנה לא יהיה בחוד, לדעתי ז'וטה יהיה בחוד ומאנה יהיה פה, זה טעות. הם הולכים להתחלף. צ'רליסון, גורדון, גריי, בובי, אלן, דוקור, קולמן, אולגייט, גודפרי, ואנלוקו מלוקו בצד שמאל. It does indeed, and again that comes with experience because the coach will have plenty of experience and the coach will be seeing little things that when you're in game you might not have even seen, and they can see some of the tactics and some of כל שחקן פה בשדה ממדינה שונה. רק אליסון עם פביניו אותו דגל, אבל תראו, מטיפ
hope actually Michael Fisher has really זה אלג'יריה, אני לא טועה. this weekend, and I hope ונדייק, it's הולנד, ignited his love for סקוטלנד, FIFA as well. אנגליה, ספרד, ברזיל. קייטה איזה דגל זה, אני לא יודע. מצרים, סנגל, נכון? או קמרון, קמרון. קמרון, נכון? הוא קמרוני, קמרוני, כן. ופורטוגלי, נכון? רגע. סנגל או קמרון? אני לא זוכר. קמרון, כן. כן, קמרון. זוכר את המדינה הזאת. מה זה קייטה? בוא נראה, נבי קייטה, איזה מדינה זה? נבי קייטה. בגינאה. גאנה? Denny had a shot at it yesterday, it wasn't to be. He goes again today. He's taking on Yuval for a place in the final 8. We'll find out who gets it after the break. סנגל. אני לא זוכר איזה מדינה מעניין, נשבע, זה או קמרון או סנגל. סנגל, סנגל, כן, סנגל. קמרון היה איתו, תמיד מבלבל אותי. אוקיי, אתה לא קמרון. מה טיפ, אלג'יריה? איזה מדינה מה טיפ? נשבע, אני מתבלבל בהם. מה טיפ? ג'ואל מה טיפ, הפרופשנל פלייס, נולד בגרמניה. איזה מדינה הוא? הוא לא גרמני, בוחום גרמני. איפה הוא נולד אבל? כאילו איזה מדינה הוא משחק? קמרון, הוא אשר ייצג את קמרון באיזשהו שלב. הוא קמרוני? מה? נשבע שאני בשוק שהוא מקמרון, מה טיפ? אני בהלם, אני בשוק, נשבע. הוא לא נראה קמרוני בכלל. שנייה. קמרון אינטרנשיונל פוטבול טים. תראו, הוא לא נראה כמוהם. די, נו צ'ט, תודו שזה מטה. תודו שזה מטה. זה מטה. הגזען, זה מטה! טוב, יש פה אחד כזה. מנה בסנגל, כן. אני את האמת מתבלבר הרבה פעמים בין סנגל לקמרון בגלל סמואל אתו, שהוא היה קמרוני. אני הליכם. זהו, לא הבנתי איך הוא נולד בגרמניה, הוא משחק בקמרון, מה הקשר? מה טיפ? was born... רגע. began professional career in שלכה. רגע, איפה הוא נולד? born raised in Germany. מה הקשר? אולי כי הוא חשב שאין לו סיכוי בנבחרת גרמניה ויש כאלה, אז הם מעדיפים לשחק בקמרון נגיד. למה הייתי בטוח שהוא באלג'יריה? הייתי בטוח שהוא אלג'יראי, אתם יודעים? כל החיים הייתי בטוח שמטיפ אלג'יראי. כל החיים, לא יודע למה. אני בשוק שהוא מקמרון, נשבע לכם, אני בהלם. זה דגל אירלנד, נכון? אני לא טועה. זה אירלנד. אנגליה, הולנד. קמרון, סקוטלנד, ווילס. זה... רגע. חכו שנייה, בוא נראה שנייה. גאנה.
What the fuck, למה זה כזה זום? Welcome back to the eChampions League knockout stages here live from Stockholm in Sweden. We just saw 4 become 5 in terms of our eChampions League grand finalists that will be coming back here next month later in May. Before that, we have to find 3 more names that will join us back for the finals next month. Myself, Brandon Smith, and Jaime Alvarez will be guiding you through this game. It's another judgment game, and it's another big game. We've got one of the oldest players in the tournament, Yedi'tem. He is the oldest player in the tournament. 29 years of age, been playing FIFA since FIFA 18, where we saw him in Barcelona. One of 8 German players looking to make their mark. But then for non-esports, מה זה גינאה? מה זה רפובליק אוף גוויאניה? יש דבר כזה גינאי? יש גאנה. I know you know this. יאללה, כיסא חבר'ה, שתבלי. Every single year, and obviously after these two online. מה זה גינאי? ממתי שמעתם על מדינה בשם גינאי? But I don't know, being 29 and playing. לא, זה לא גאנה. גאנה זה. זה גאנה. זה דגל שונה. To be honest, in my opinion, it's quite amazing because I'm 23. אותם צבעים, בסדר שונה. I can feel like my brain getting slower each year, so. אתם משחקים אותה, יודעים מה זה גינאה? מה אתם משחקים אותה? It's just amazing being this good at 29 years old. אז זה גינאה משוונית. בחיים לא שמעתי על מדינה כזאת, גינאה משוונית. פלט 99. אני לא ידעתי שיש כזה אייקון, אתם יודעים? זה אייקונים שונים, לא זוכר גם שהיה כזה קלף לוונדרסאר, גם לא זוכר שהיה כזה קלף לרונלדו, היה לו תמונת אחרת. נכון? זה חבר'ה עוד שני השבלי. שק חשוב. יש גאנה ויש גינאה, יש גינאה. I've been using Marquinhos for quite a lot of time. Also, I got to use the Day of the Year edition, and he is simply יש את זה כל שנה? אין את זה כל שנה. defender at the game, in my opinion. Obviously, this version isn't as good as the לא, פיגי אין מוד ניסיון. just so good. And here's all the other options, Gravison, that would be sort of like filling in the dots in this team. 3 players, all you're allowed. Fill me in that eChampions League team that you would have used if you were here in the finals today. I would have used Rod Hullit besides Marcos Llorente because I think that's the best option in the midfield. וזה אותם שחקנים, אותו דירוג, אותו הכל? At the left wing, and also I would have used Robertson because I think he's just really good at defending. And yesterday, 3 out of the 4 players who qualified were using קנסלו קלף פחות טוב משל רוברטסון שמסתכלים על הקלף. Absolutely, well, it was interesting actually. Yedi'tem did give quite a lot of plaudits to Alex Telles back in the group stages, back in February. Will he feature in this team? I doubt he will. Just approach the final. João Cancelo. אתה כותב לי גזדן מבוטל, למה שאני אתייחס לזה? This is the loser bracket round 4, and this is another game that will qualify you to the eChampions League. ראם אוחיון, תודה רבה לך לתרומה, תעשה לי ילד איתן. טוב, יאללה, קיצר חבר'ה, צחוק בצד. בלי פעם ראשונה על הבמה, מקווה שהוא לא יתרגש. הנה המאמן הספרדי של נום איתו. ראינו שחקן אחד של נום כבר מעפיל. בואו נקווה שגם בלי יעפיל. אלג'ירה במדינה של מארז. So many Israeli players. I've had the opportunity to commentate on. תחשבו איזה מטורף זה שיש 2 שחקנים מתוך 8, רבע מהשחקנים אשר הישראלים שמעפילים. זה מטורף. יאללה בלי. הוא אומר בוא נראה עד כמה ישראלים טובים בתור אומת פיפא. ואז הוא אומר שאנחנו בטופ 10. בקיצר יובל לשחק בצבע הלבן בדיוק כמו פלדמן. דני באדום, R9 שלו תוקף. קימפם בקדימה. מקיניוס. אל ווקר. we pushed all of the other Spaniards to go forward. So obviously I think that's the same that Feldman did in Israel. אבל בלי לוקח פה טיים אאוט. מארז בינתיים תוקף את הצד. מזכיר לכם באמת שזה משחק קובע. במידה ביובל עולה, יהיה לנו פה ייצוג של 2 שחקנים. בינתיים R9 עם גול מטורף וכבר 1-0 לדני. על יובל בלי משום מקום. יובל לא מבין מאיפה זה נפל עליו, וכמו רועי פלדמן, בלי יצטרך לשחק בפיגור. הוא נראה לא מרוצה, וכבר רואים שזה משפיע עליו. אני חושב שהיה פה איזה בעיה כלשהי, והוא רצה לעצור, והוא לא נתן לו את ההזדמנות השארה לתקן אותה, והוא כבר ספק את ה-1-0. הוא נראה לא מרוצה, כאילו שדדו אותו באמת. הנה שימו לב לשידור החוזר. R9 פוגע בקורה הקרובה, וזה אף לקורה הרחוקה. R9 מעניש. דני מעניש את יובל.
אלס, מרקיניוס. איתן לוין וכנרת, תודה רבה לכם על הסאבים. נראה אם יובל יצליח להתאושש, בינתיים מרס תוקף, מנה, התקפה מעניינת עכשיו של יובל בלי, מעביר פסים מהירים, הכדור הזה לא מדויק ל-R9 ועכשיו הכדור בשליטה של דני. דעתי דני גרמני מה לא טועה, נכון? רונלדיניו עכשיו, את האמת אני מאוד אוהב לראות את רונלדיניו משחק. כל שחקן שמשחק עם רונלדיניו אני מאוד נהנה לצפות בזה. בינתיים מרז דרך האגף השמאלי נותן את הכדור לטיאגו אלקנטרה, טיאגו לא מצליח לדייק, הכדור עכשיו של בלי אולי יוצא קדימה בצורה מהירה, חולית למרז, לסדיו מנה רץ קדימה, צריך להיזהר מכך שדני לא יחטוף לו, ובסופו של דבר דני חוטף לו, ושבלי יתרכז כל כך הרבה זמן שבלי משחק בעצם פיפא, וכל הרגעים האלה מסתכמים לרגע הזה. הבמה הכי גדולה של יובל בלי. האמת שאני בתור אינדיבידואל לא ידעתי מאיפה בלי בכלל בא, אפילו שנה שעברה שנום החתימו אותו, גם זה השם שהיה חדש בשבילי, וכבר לראות אותו מתחרה באמת ברמות כאלה ובפוטנציאל אשכרה להפיל לשמונה הגדולים ביותר באירופה בליגת האלופות ולהציג את ישראל, זה מאוד מרשים. בוא נקווה שהלחץ לא יגבור עליו. בינתיים יובל בלי תוקף סנצ'ס לווקר, יש פה לחץ של שתי שחקנים מהצד של דני. ווקר נותן את הכדור הזה למענה, עכשיו כמעט הכדור מגיע ל-R9 אבל הכדורים עדיין לא מסוכנים מספיק. נראה שדני די סבבה עם הצורה שמשחק ביובל. אם פמבה נותן את הכדור הזה עכשיו לריאד מארס שיוצא קדימה. דני יודע שהוא צריך ללכת על הגול השני לפני שהוא עושה את מה שפלדמן עשה, שפלדמן פשוט בזבז את הזמן, וכנראה פה את ה-2-0 בהרבה מאוד מזל רונלדיניו לא שם את דני ביתרון 2-0 על יובל הישראלי. קימפמבה מניח את הכדור ואנחנו נצא קדימה. עוד פעם חבר'ה, מזכיר לכם חוקיות ב5,000 לייקים, תעשו לייק, תפרגנו, זה חשוב. ADB תודה ל$3, מה אתה אומר על לראות את המשחק איתנו בלייב? זה לא יקרה. תודה רבה לתרומה. מרז ווקר, מרקיניוס, אלכס טייס, מעניין לראות אותו משחק איתו, פעם ראשונה שנראה מישהו משחק עם טלס במגן שמאלי. אלה חולי, כדור טוב אחד מאוד לקייל ווקר שמוסר בסוף למרז, הכדור אצל מענה 1-1 אולי של R9 אבל פיטר שמייקל מספיק להגיע. מעניין אותי חבר'ה למה לוקחים באמת חלק מהשחקנים את שמייקל ולמה חלק לוקחים את ונדר סאר. יש כאלה שאשכרה חושבים ששמייקל יותר טוב, או שזה מסיבה שוונדר סאר עולה בצורה משמעותית יותר משמייקל, למרות שאני בספק שזה המצב, כן? תביאו בן בבקשה לנווה. אנסלו, אנצ'ס, קיניוס, קימפמבה. רון של דני 1-0, הוא ישמח להפוך את זה ל-2-0. סנצ'ס בינתיים מוסר את הכדור הזה לריאד מארז. שחקנים בחינם, אז זה מה שהבוחרים. הבנתי, זה מה שהמעדיפים אותו. הבנתי, אם יש להם משתמש פתוח, אז כנראה שבאמת מעדיפים אותם. אחרי זה הכי שווה. אז בעצם אתם אומרים שהשחקנים מעדיפים חלק, מעדיפים את שמייקל, כי הם באמת חושבים שהוא יותר טוב מוונדר סאר. רונלדיניו, לסנצ'ס, כדור עכשיו אצל רונלדו, רונלדיניו, כדור מטורף שם לריאד מארס, מצב סופר מטורף עכשיו לדני, אבל שמייקל יוצא ולוקח את הכדור הזה. הרבה מאוד מזל שם לבלי, היה פה מצב מצוין לדני, עוד פעם הכדור אצל דני. מחצית ראשונה של המשחק הראשון עדיין לא ראינו את יובל מגיע לאיזשהו מצב יוצא מן הכלל, ואם הכדור הזה מגיע לרונלדיניו כנראה שנורים פה 2-0 של דני. מהר מאוד עושה קדימה בעזרת חולית שוב עם הכדור, צריך לנהל את המשחק של יובל בלי. רונלדיניו חוטף, רונלדו לוקח, ועכשיו הכדור אצל קנסלו, עוזר אחורה.
he had those two chances, one with Mareth and one with R9, and he probably would have been 2-0 up at the moment. But obviously, I think Gigabyte is being outplayed tactically. Right now, he's playing, I think, 4-4-2 or 4-3-2-1. And I think he's got a match, then he's 3-5-2 because he's getting outplayed, but not mechanically, tactically. You have to feel sorry for Yuval Belli, Graverson. He played Levi David in his opening game yesterday. Then he played Matthias Bonanno. He's not the nicest of matchmaking, to be completely honest. פלדמן לא, פלדמן בשלב הבא, חבר'ה. המשחקים ימשיכו עוד חודש לפי מה שהבנתי. טוב, 1-0 קליל בינתיים ליריב של יובל בלי, ואני אגיד לכם את האמת, אני מאוד סקרן למה יובל עשה את העצירה הזאת על ההתחלה, נראה שהוא לקח טיימאוט, אני לא חושב שזה היה כדי לעשות שינוי טקטי, אני חושב שמשהו יציק לו, הוא נראה ממש לא מרוצה שהוא ספג את הגול הזה. ויובל יפתח את המחצית השנייה, איכשהו רונלדינו חוטף לו כאילו ילד קטן, והכדור עכשיו בשליטה של דני. You kind of think he's just an online player, that he's not going to be good at a LAN event. And Jubal has been showing that he's great because he's beat Levy. And obviously Giobi, that match was amazing. Giobi was probably one of the dark horses in the game. So. And what do you make of this pick here of Thiago coming into the midfield? First time we've seen the game on broadcast, us personally that we commentated on. Where the Spanish midfielder comes in of Liverpool. Does he offer you what you want? I mean, there's no wallet in this. There's no Marcus Llorente. It's just a Renato Sanchez. דניאל גז, תודה רבה לך על הסע, מצב מסוכן עכשיו של דני, הכדור אצל רונלדיניו, נותן אותו לתיאגו. שני שחקנים בתוך הרחבה של יובל בלי, חולית עושה את הלחץ, והכדור הולך אחורה למרקיניוס, סנצ'ס, תיאגו. רונלדיניו, R9, סגירה טובה שם של יובל בלי, צריך לצאת קדימה, הכדור אצל סנצ'ס עכשיו אצל מרז. אנשים חושבים שמה שפלדמן עשה ליריב שלו עכשיו עושים את זה ליובל. אני חושב שזה חצי קלאץ' כזה, זה עדיין לא בצורה מלאה, הוא עדיין מוביל 1-0, אבל הוא כן משחק יותר בטוח ומנסה באמת לא למהר סתם להתקפות ולמסור בצורה בזיזה. חולית. I think he's the best winger in the game, probably. ולפלא, חולית, מנה, חולית. אבל חייב להחזיר. יש לו 31.5 דקות לעשות את זה. The 3-5-2 is just so compact at the moment, like you cannot find any space. You have two options. You have either you gotta mirror it or you gotta find some kind of, I don't know, attack on the wings maybe, because there's just so many players inside the box that. בדיוק השדרן גם מציין עד כמה שהמשחק הזה צפוף ושהוא ממליץ לשחק מהכנפיים ושלשני היריבים קשה בעצם לשחק בצורה התקפית ובצורה יעילה בו זמנית מול היריב שלהם. בלי עדיין מחפש את הגול הראשון. הכדור אצל רונלדו, R9 מנסה למסור שם לפלד תחת שמירה. I think he should have. Yeah. Ronaldo. It's definitely Ronaldo, and you're not gonna get inside the box many times. So maybe Green timed it, back post. 23 דקות לסיום, בלי עדיין בפיגור מהגול המוזר הזה בדקות הראשונות שהוא ספג. Tables feel like they've certainly turned in this second half. Yuval has been. אבל בלי לא פרייר בכלל, המשחק הזה עדיין לא גמור, חבר'ה, מזכיר לכם שזה רק המשחק הראשון מתוך 2. אם יובל מפסיד כאן הוא מודח מהטורניר לגמרי, ואם הוא מנצח הוא קונה את עולמו, הוא מבטיח לעצמו ספוט בטופ 8 שחקנים, פלדמן כבר עשה את זה יותר מוקדם. הכדור עכשיו יהיה חבר'ה, עוד 200 לייקים, אנחנו ב-5,000, כפרה עליכם, תעשו לייק. And now Danny is playing, so just that preparation there, Graverson, is, you know, he knows he's playing in the afternoon today. Play kicked off at about 1 o'clock here in Sweden. How are you coming into the day? Because most players are getting here at 9 a.m. They're getting here early. If you know you're in the finals or the final matchup, you've got to wait for whoever could be coming through. Could have been 3 or 4 different players that could have been coming through the bracket.
What time are you coming into the venue? How are you preparing? Who are you playing against? I think I will come in probably 3 hours prior to אנחנו the ממשיכים. match. 1-0 לדני. Probably hit the gym in the morning, early in the morning. סנצ'ס, לאט לאט. I don't know, like בלי צריך לא להתרגש. מצבים יגיעו. כאן מצוין. ל-R9 אין לו יותר מדי אופציות. You might get stressed out from watching other matches, so I would probably be 3 hours אבל מנסה ללחוץ אותו. get a good אבל שעה לסיום המשחק. and yeah, I think that's basically it. It was interesting yesterday, we were speaking to Matthias Banana before we kicked off play. He's also in the tournament still, in the bottom half of the bracket in our last qualification game. אולית, עכשיו יכול להוציא את בלי קדימה בצורה מהירה, אבל אין יותר מדי שחקנים שמצטרפים. כדור טוב שמה לרונלדו. רגע, זה קריסטיאנו רונלדו, נכון? זה לא R9, או שזה R9. לא. אני מתבלבל, כן. זה קריסטיאנו מי שנכנס. נכון? זה שלושתי רונלדונים. And yeah, he told me basically that I mean there's scientific things but I don't know. פעם ראשונה שאני רואה את קריסטיאנו רונלדו בטורניר הזה. The main thing is you gotta be 5 hours אף אחד לא משחק עם רונלדו. to your match. You should be awake. רונלדו משחק בכנף, חולית עכשיו עם הכדור, נותן את הכדור הזה לארלן. ארלן כמעט מוצא שם את פלא, אבל נראה שיובל באמת משחק בצורה מבוהלת, ישר מחפש את הפס הצפוי. והיריבים שלו קוראים את זה. עכשיו יש לו פה מצב מעניין, יש פה איבוד כדור בטעות קריטית של דני קריסטיאנו רונלדו. עם הכדור, נותן את זה לחולית, עכשיו הכדור יצא, סנצ'ס R9 כמעט מצליח לקחת את הכדור ולהסתובב, ואם הוא היה מסתובב, היה פה מצב זב של יובל, אבל בסופו של דבר דני הוא זה שלוקח את הכדור הטועה, ושוב הכדור בשליטה של דני. Some players take a little while to adapt to it. We saw that Optole of all players was very nervous on the big stage. Especially these younger players that are playing, as we said. כנראה המשחק הראשון ייגמר פה ב-1-0 לדני, ואנחנו נצטרך לקוות שיובל יצליח להשוות במשחק הבא. כל פתוח. אני מקווה שיובל יבוא פשוט ראש נקי, יודע שאין לו מה להפסיד, משחק את המשחק שלו. עכשיו יש לי שאלה אליכם. מן הסתם לשחק בטורניר הזה, ברמות האלה, זה יכול להלחיץ, זה יכול להפחיד אותך, אוקיי? כולנו מסכימים על זה. השאלה, אם זה הרבה יותר מלחיץ ומפחיד, לשחק גם כשהמשחק הזה משודר על הבמה המרכזית. מה אתם חושבים? אתם חושבים שזה מוסיף ללחץ? כאילו זה בסדר, זה כן, זה מלחיץ שזה בטורניר כאילו גדול ונחשב שכבר שנים לא היה, אבל גם שזה משודר יכול להיות שזה אפילו עוד יותר מלחיץ. מה אתם חושבים? Which player has won the most UEFA Champions League finals as captain? כבר היה את השאלה הזאת, והתשובה היא סרחיו רמוס. זיפכן, תודה רבה לך על הסבי המלך, ברוך הבא. עוד 2 דקות אנחנו מתחילים את המשחק השני. טום. אנשים קודם על דידי. רגע, זה רמוס. וואי, רמוס יש לו קלף של נגר, מה זה? 70 פייס. אני לא חושב שזה... אתם יודעים שלפעמים אני בדקתי והאוברול הזה הוסכם. הרי מה זה אמור להגיד? זה אמור להגיד את הממוצע של הסטטים שלו. אם אתם מחברים את כל זה, זה לא יוצא הממוצע. גם אם אני בודק סטט, בכל הסטטים שלו, בחיים זה לא יוצא הממוצע. זה כאילו הם סתם מנפיצים את המספר הזה, שתדעו לכם. כאילו לקלף יש כוחות סודיים בסוף. והסטטים לא משנים. אני אומר לכם, אתם תראו את הקלף של רמוס, כל זה לא יוצא 88 בממוצע, רק אחד ב-88 דף שלו. זה לא רק הדיפנס. גם 88 ו-84 זה לא ממוצע 88, זה ממוצע 86. לא ממוצע לבעלם, אל תגידי דבר חיים, חתיכת מטומטם, לא בגיל שלך. אם אני אומר משהו אני יודע, טיפש. אני אוכיח לכם, בואו נראה את זה. איפה זה הממוצע פה? בוא תגיד לי. בוא נחבר כל מספר.
87 ועוד 92 ועוד 84 ועוד 89 ועוד 91 ועוד 73 ועוד 78 ועוד 84 ועוד 90 רגע 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 אל תסתכלו צ'אט תדקתי! זה יוצא 87 וחצי זה לא יוצא 88 תודה רבה למה זה גם... זה, מה? למה חלקי 5? מה זה לא נחשב לפיזיות שלו? אז על מה זה? רגע, חכו שנייה בואו נשים נגיד סלח, יודעים מה? סלח רגיל לפי מה הם קובעים את ה-89? לפי מה? איזה שלו? פייס? לא שוטינג? ממוצע של מה? באמת, אורגינל לפי מה הם קובעים? לפי מה קובעים את ה-89 של סלח? אם זה הכל חוץ מדיפנס זה בחיים לא מגיע ל-89 מה פתאום זה בחיים לא יוצא? אז הנה תראו והכל אתם אומרים יודעים מה בלי... רגע טוב זה מתחיל כבר ואני בטוח ששחקנים שאם אתה עושה להם את הממוצע זה לא יוצא ממה שכתוב אני אומר לכם אני חושב שבדקתי את זה אני גם חושב שון זה מה שבדיוק אמרתי אז זה קשור שוב זה כבר מציאות בסופו של דבר השחקן יש לו סטטים שלפיהם זה צריך להיות מה זה שווה אם הממוצע סטטים של בן אדם זה 85 וכאילו זה והרייטינג הוא 90 אז מה זה נותן? ויאללה קיצר בפיגור צריך עוד שער אחד אין אופסייד? אומייגאד איזה קרוב זה היה לדעתי גול אם יובל בלי סופק פה גול נגמר המשחק מה אתם חושבים? אני לא בטוח שיובל ידע לחזור מ-2-0 בואו עוד פעם כאילו יובל מתחיל עושה פוז יכול להיות שהוא מתחיל בזווית מצלמה שלא נוחה לו? קולית מנה סנצ'ס, למארז נו איזה מצב! לא מאמין לך! לא מאמין לך! סלוש מייקל חריף or was it FF26? Fnatic takes now, sorry, who's into tomorrow's, of course, let's say next month's grand final. Lost my words completely there, but Schmeichel proven his worth again, Gravison. What's an incredible save! אני בהלם, אחי. אני בהלם. קיצר, ריאד מחרז. אלס. כדור טוב שם לסדיו מאנה, כפרה עליך מאנה. Goes for a corner again, pressure building. We'll talk more about that build up in a second, Gravison, that we just saw from Yuval. Love the way to change with Mahrez and R9 linking time up. shot. Time on the edge of the box for Alex Telles. Finds Hullet, left back involved again. Pele this time, looking to skill his way forward. תן את הרגע, יאללה פלא. יאללה. לא מאמין לך! מה זה? Have you not hit the target? אחי, מה יש? נשבע איזה מנחוס יובל. אחי, ראיתי את זה ברשת, זה עוד חולית. הוא לא פייב וויקפוט או משהו כזה חולית? אחי, הוא לא פייב וויקפוט? That's the miss that... Can we sit there and really say if it was another player or is... It's got to be on target, hasn't it? אני מקווה שדני לא הולך להעניש אותו בצד השני. That would be in 1-1. Oh man, that was such a clear chance from Yuval. Two good chances though, Gravison, in the first 20 minutes. He's going to build a... פלא, אוי, הנה נגמר, איזה חרטה. איזה חרטה! Getting into those areas
איך הוא לא קם ומרביץ לו? מסכן יובל, באמת שנשבע, באמת שמסכן יובל, מסכן יובל. מסכן יובל. אני הייתי מחבל לו את הסוני, נשבע הייתי גם מחבל לו את הסוני, אומר היה לו ניתוק. It would have been 1-1, and that would be just it. And then you miss that clear chance, counter-attack. לא אפשר שידור לשידור, קישור לשידור. Green timed, 2-0. And what do you do now? I mean, you gotta... What do you do in this moment, Gravis? And speak about it from Yuval's point of view. אבל מסלמן בהתקפה. I would probably still... לא מגיע לו להפסיד ככה, באמת. But I don't know. You can see the frustration out there because you know it just got really... זה משחק מנטלי זה, פיפא. זה הכי מתסכל לדעתי, כי גם זה תסכול ברמה אחרת שאתה מרגיש שהמשחק נגדך. לא יודע, אתה יכול לטעות מהרבה מאוד דברים, טיימינג לא טוב, קבלת החלטות שאתה אשם בה. שוב, אם אתה משחק זוגות אז החבר שיכול לעשות טעות, אתה יכול ללכת ולעבוד איתו על הטעות הזאת, לדבר איתו, לאתר את הטעות, אבל שאתה יודע שוואלה עשיתי הכל כמו שצריך, באתי במצב טוב, השוטר שלו הפך לפנטרה, אין לך מה לעשות במצב הזה, אתה אומר טוב, לא נכנס, מה אני אעשה? לפעמים השוער הוא פנטרה, לפעמים השוער נכה. באמת, אם יובל חוזר, יהיה לנו פה את המשחק של הטורניר, יהיה לנו פה שאנחנו משדרים. אם יובל חוזר זה בשוטר רועי. He's been too direct right now, Jubal, which is kind of human to do because you are getting frustrated. אם יהיה פה מהפך, זה היה המשחק הכי מספק שראיתי בחיים, אני לא צוחק. בבקשה, יובל, אל תוותר. אלוהים תהיה עם יובל. So I don't think you should be that direct. He's doing it good right now, building up slowly. אין לך מה להפסיד, צחק את מה שאתה יודע, יאללה. איך עשיתי פה ייצוג של שתי שחקנים ישראלים בטופ 8. אוי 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 אוי, זה יכול להיגמר פה. אוי אוי אוי, יצא. Question for you, do you think in the mindset of Denny, where he came so close yesterday, Gravis, and he was one game away from the Champions League finals, he's had a good, near enough 24 hours to mull on that, to think about it, and to think, what, if I get another chance, which I will get today, I have to qualify myself there, surely that's given him just that extra מרז, בבקשה, בבקשה. יש, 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 יש. יאללה יובל. מה אתה מדבר איתו, מה? על מה אתה מדבר איתו שם? יאללה יובל, יאללה יובל! יש לנו פה משחק חבר'ה, גול אחד ואנחנו הולכים להערכה. הכל עכשיו תלוי ביובל. עשה תיקו מהיר. לא באגרגט אלא במשחק. עכשיו נשאר לו עוד גול אחד. פמפה, מרז. דעתי לבינתיים וואלה יובל משחק יותר טוב. ברמה של 70% ליובל, 30% לדני. A little drop of the shoulder, it might have even been Thiago. It was Thiago. It was Thiago, it was a beautiful match. Pass, sorry. תודה על התרומה. I mean, we were talking about Thiago. We are not seeing him that much. איך זה נכנס? איך זה נכנס? איך זה נכנס? Everyone has their own 11, don't they? That's what מה פה? אני חייב להבין. מה זה החאווה הזאת? נשבע שזה... זה גם אני אישית, בחיים אני לא מבין. באמת יש פה שחקני פיפא טובים, תאמר וכאלה. מה אתם הייתם עושים כדי למנוע את הגול הזה? באמת אני מת לדעת. היה אפשר להזיז את השחקני ההגנה לפני זה בזמן, מה היה אפשר לעשות אחי? באמת אני רואה את המצב הזה, וזה נראה ששחקני ההגנה שלו לבד בחרו לעמוד ככה. זה לא הכניסו לסנצ'ז? עכשיו הוא נראה למסור שעתיים, זאת התוצאה שהייתה לפלדמן, 3-1. לדעתי עכשיו כן, הנה, פלדמן סטייל עכשיו, ג'י ג'י. אוי מה חוטף לו.
פלדמן סטייל ongoing. Denny leads, building upon what has been an incredible last few years for him. Most of his success has come in Germany over the last 2 years. מנובל הזה עכשיו למסור שעה. אופה, הצליח לחטוף. אם הוא שם פה עוד גול עד סוף המחצית, איי. Never be too old. Hashtag Stokes was 28 coming into this competition. He's still at his best right now. And Denny, 10, is also 45 minutes away from doing just that as well, Gravison. עד שהוא חזר. Unbelievable stuff at the break. 3 goals to 1. He does lead. איזה דגל ישראל. We're going to see some of the chances that Yuval missed there. Talk me through these, Gravison, because there were some big chances that you missed. איתי, הבא אני יורד עוד מעט. Obviously, I mean, I think it was this first one. It was a reverse elastico to Maris. איך זה ניצל, איך אחי, מה זה? That's amazing, that's a חרטה. That's another חרטה, אחי, another חרטה. You can see the coach touching his shoulder. And that would probably... העיקר זה נכנס, מה הקשר, אחי? Like, you gotta trust your coach. The coach is so important in FIFA. And that's why we're seeing much more coaches in the scene lately. And obviously you have had a chance to speak to some of the coaches. And you gotta understand how important it is. Yeah, special mention to that coach indeed. Andres Torres, a previous player of Red Bull Salzburg in Austria. He actually won the Austrian Bundesliga a couple of years ago. Came into more of a coach role of non-esports. And those are the infrastructure changes. You can speak about it from a Dutch angle. Having players that know what they're talking about. Having coaches that know what they're talking about. R9, בבקשה גול מהיר, יאללה יובל. Take my energy. I remember non-esports back in FIFA 19. When Roi Feldman left them to go to Astralis, 2 years on from that, they are a completely different team. תחטוף לו, לא לפחד. הוא עושה פרשר גבוה, תראו כמה שחקנים, מה הוא חוטף לו את זה עכשיו. אבל זה טוב שהוא עושה את מה שלא עשה נגד פלדמן מייקל, כי מייקל לא עשה לחץ גבוה נגד פלדמן. יובל יודע שהוא צריך לחטוף את הכדור ולא להרבה יותר מדי מצבים. An unbelievable sort of coached analyst. This comes Denny 10 forward looking to the goal to conclude it all. אני לא מאמין, חרא של משחק תבחר, באמת, עכשיו למחוק את המשחק. כל מי שיש לו פיפא שייכנס וימחק את המשחק הזה עכשיו. מה זה החרטה הזאת, אחי, באמת? לא יודע, אני אוכל תסביך. מאיפה הגול הזה בא? That was a beautiful goal. And it all started from the wing. Every single time Denny is having a chance, it starts from the wing. He passes the ball to R9 and simple finish. אם דני חוזר... And he's been a player that I've seen as a player, a coach I've seen especially working with Neat in the last few years. אם יובל חוזר, אני עושה סרטון במתחם של נום, תחרות אכילה, פדרו צריך לסיים חזיר במתחם של נום. חזיר שואל מה אני קונה מהכסף שלי, זה יקר, אוכל חזיר במתחם של נום. תחרות בינו לבין דיוויטור, סבבה? מי מסיים חזיר קודם במתחם של נום? סרטון עליי, אני מפיק, אני עושה הכל. The reality, and the reality might be harsh, but if it is helpful, then it is helpful. So I think that's what's happening at Ducks. בבקשה. Offside? Offside? I believe there. I'll tell you what, he's done so well to carve that pass out, by the way. It was Arnaud into Mares, cheeky pass round the corner. He's getting into these right areas, he's just not had that absolute perfection, I'd say. He's had offside traps, that could be a chance. Oh my God, בבקשה, אלוהים, תנצל את זה, בום! למה הוא קיבל את הגול הנוסף הזה, למה? איזה אחרת. אוינק in the chat. עוד 2 גולים, יאללה אחי, עוד 2 גולים. And I know the commentators say that so much, like, just shoot the ball. Like, you have a clear chance. It doesn't matter if it's Renato, if it's Ronaldo. Just shoot the ball because it's a good chance. Yeah, he was patient enough to have a clear chance with Renato, and it's 4-2 at the moment. Yeah, for the first time, we'd have to sort of see a head-to-head tactically of what is being changed in game. It's the fairest way to do it, so we can see all the changes that are being made on the screen. עשיתם לי סאבים היום? No fresh legs as of yet, but I mean the best players we've seen off the bench has been mainly Gareth Bale that's come on. וואלה, אנחנו עוד 7 סאבים ב-248,500. 1,500 סאבים אגב, ל-250,000, ל250,000 סאבים. כולה 1,500. Does feature in the 18-man squad still, but I doubt we'll be seeing too much of the Dutch midfielder there. Probably Gareth Bale. תגזים, מה כחול לבן.
Yeah, probably. I don't know. I think Jubal might... איפה פיגי? הנה, אוינק, אוינק. לא אויק, אוינק. מה זה אויק? בוא נצ'ט שלי סתומים, אחי. חזיר עושה אוינק, הוא לא עושה אויק. I think we might see Gareth Bale because I think he has 99 jumping אויק, so אני הולך לתסביך. He's like Ronaldo, duplicate in the air. Yeah, I think. So he's obviously much quicker. And I think he has more physique as well, so... I will sub Bale in, probably. And then he's making mistakes. Tell you what, this could be another gift of a chance here. Naturally, there's going to be a lot more attacking press and attacking tactics introduced. Building again. Ronaldo to conclude it all, to be honest, for Denny. He gets one more goal, certainly on his way. Bale, back to 1-9. מה, אני נשבע לכם, זכרת. אני לא צוחק, באמת. אתם יודעים שאני לא מתלונן כמעט. זה חרטות, זה חרטות. הגולים פה חרטות, אני חייב להגיד לכם שהגולים פה חרטות, הגולים פה חרטות. גולים מטורפים לא נכנסים לבלי, מצבים של החיים, והגולים שהוא מקבל הם חרטות. הגולים פה חרטות. He just shot 3 shots with R9 and 3 of them were... מה זה הגולים הזויים האלה? עכשיו הוא מן הסתם יש לו מחדל בהגנה כי הוא יוצא ממש קדימה. יהיה פה פירוק. פתאום גבו שוריק פנדל נשבע. מכות. Jubal's got to go straight forward with everything he has. Like, if he concedes another 3 goals, it doesn't matter because he'll be either way out of the competition. So you just gotta put all the bodies forward. זה נס מטורף אם הוא חוזר. You can score 3 goals. Because right now he's... too much though, Grav. I don't think it is. Oh my god, בום! וזה העיקר נעצר, אחי. אשטג חרטה in the chat. אם זה לא גול! אם זה לא גול, לחתוך ורידים בזה הרגע. אין, אבל מה אני אגיד לכם? אין, הוא מפקיע, אבל הוא סופג מלא גם. איזה באסה, אחי. We've seen obviously Andoni getting kicked כמה הוא out צריך of 2 גולים עכשיו? אין, בחיים לא. Considering 2 goals, I think it was... וואלה, אני מקים את בית המקדש ומעלה שם קורבנות אם הוא חוזר, איך אני? אני נכנס לבד לאל-אקצה, שובר להם את הבית המקדש... טוב, לא משנה, זה כבר נכנס, זה כבר נהיה פוליטי. מקים בית מקדש על אל-אקצה ומקים שם קורבנות, איך אני? סתם, בסוק, עוד עושים בזה כותרות. איפה הוא עושים? קיצר, אין... קשה. With his teammate Nisa, who's also hit this weekend. He's been coaching Feldman towards his victory. Everything has to be perfect though from Yuval. Everything has to be perfect. You're going to get 2 good chances at most. Big switch of play, finds Mane. יואו, אם הוא עשה פה גול איזה טירוף. עכשיו הוא יחנוק. יונתן ואור, תודה רבה לכם על הסאבים. לא, גנב. יש עכשיו מצב. לא, באופסייד. איזה מפחיד זה להוציא פס ושהוא איתה. נו. I think this might be GG. I think this might be GG. No, he can't. הוא עושה הרבה טעות הערים שלו, איזה באסה, גם הוא עושה טעות אבל. Job done. There's an option at the back post if he wants to try and find it. He's smart though, he won't waste possession. Take more minutes out the game. Germany look to be יש לו זמן עדיין. יש לו זמן עדיין. אבל חצי מהאנשים זה גרמנים. Because they've got VFL Snakes in the next game today against David Sanchez. No secret, he'll be hoping that the Spaniard makes his way through to an eChampions League final. GG, well played. Nice try, אחי. Nice try. They're going to have 3 names back here in Stockholm at the end of May. They could be on for 4 if they win the next game. I mean,
I think if we talk straight facts, העיקר השוער שלו כאילו תמנון שנשמע החל שנובל משחק. זהו, לשניהם יש מייקל, אתם מבינים? שניהם עם אותו שוער, השוטר שלו זה פאקינג גד. השוער שלו גד העיקר. 29 years of age, some might call old in FIFA esports. The oldest player in the tournament of the 32 has qualified for the eChampions League Grand Finals. He's Denny Taylor, and Leno esports. He'll be amongst the 8 in Stockholm on the 27th of May to battle out for the trophy and $75,000. His commiserations to Yuval Belli. He's a young player, Gravison. This is only the start of his career. Yeah, I think he's 17 or 18 years old, so I think it's a long career ahead of him. And obviously Denny, 29 years old, qualifying for the eChampions League finals. This is just a really great story and a great motivation for us. older players that we can do it. הרבה חרטות, הרבה חוסר מזל, אין לי מה להגיד. לדעתי אם יש משחק חוזר, אין פה משחק שונה לגמרי. He's watching again, another German player, just went onto the tally. They're German players here, there and everywhere. Congratulations though. 3 they've made it, 2 more games coming your way today. David Sanchez of Spain, I know you'll be watching that one in the back room, Gravison, against Snakes, who just knocked out Maestro. And then of course we can't forget Matthias Bonanno against Optai. What a way to end the knockout. את הפוסט של פלדמן. פוסט. עשינו את זה. אני אעשה לייק. אחרי יומיים ארוכים וקשים הייתי בשלב הגמר של תרומות בליגת האלופות. גם בשוודיה, עוד שעחות חודש. לא שחקתי הכי יפה במשחק העלייה, אבל זה היה גאוני וזה עבוד, זה מה שחשוב. אני רוצה להגיד תודה ענקית לכולם על התמיכה. אני לא הייתי מציין בכלל שלא שיחק יפה. למי אכפת? אני רוצה להגיד תודה ענקית לכולם. כאילו הוא לקח סטרואידים בזמן המשחק שלא שיחקתי הכי יפה. הגיעו לכם תודה רבה. הבנתי בטורניר. קיצר וצ'אט, תעקבו אחריי באינסטגרם, אינסטגרם מאוד מעניין. רונן נמל, רגע בוא נקשר קצת אנשים, היה לייב מאוד כיפי, אבל אני חייב ללכת לראות את המשחק של ליברפול. קיצר מספיק. תודה רבה לכם שהייתם כאן צ'אט. תכתוב לרונן שיראה וואטסאפ. רגע מה? מה זה? אני יכול לבוא לדבר אם אתה רוצה דרך הדיסקורד כן, יאללה, בוא. אני אעשה את זה קצר למה יש עוד 10 דקות ליברפול. מה איתך נייטמר? נו, כאילו, מה עם ארז? הוא עדיין משדר את הזה? לא, סגר. זה פלדמן לא עולה. לא עונה. או שזה פלדמן. לא, זה לא. יש משחק של ליברפול, אני גם ממש ממהר. פלדמן, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, אחי. מה זה רגע אומרים? כן. כל הכבוד שעלית, אחי, היה ממש כיף לשדר אותך. וזהו, נייטמר, מה אתה כותב? וואלה, הכל טוב, ימלך, מה איתך? שבוע טוב, שבוע טוב גם לך. חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, תודה רבה שעודדתם. היה לי ממש כיף, אבל אני חייב לטוס לראות את המשחק של ליברפול, יש ליברפול אברטון. ויאללה, חבר'ה, תודה רבה. נתראה, אוהב אתכם עד סוף העולם, ויאללה, ביי. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, still breathing. פתאום אתם גאץ, פתאום אתם סוסים! פתאום אתם סוסים! יאללה, פתאום אתם סוסים! איזה גרועים אתם! אופו! אמא! עוד אחד, אחי, בבית! מה הם עושים?
איזה קליל, תראו איזה קליל 4K ישר. לא יכול כבר. איך הרגתי עכשיו 3? אחי, אני יריתי בשתי אנשים, לא ב3 אנשים. איך אתה מתקשר אליי תמיד, הלו? מה זה? מה רצית? התקשרת למד"א. מי מתקשר למד"א, בן זונה? פעם אחרונה שאתה מתקשר לפה. מי אמר שאני שתיתי? איפה הרוסים? איפה הרוסים? כן. יש פה אחד נראה לי, כן. מת? עוד אחד מת? תנו לי פשוט לעשות את המשימה הזאת שמעלה את המד וזהו, מה זה קולס, איזי גיים. אתה חולה נפש באמא שלי. זהו, הורדתי אותו. נו, למה אני עם פיסטול? למה אני עם בזוקות? למה להם יש בזוקות? תעלה, חלשופי, תעלה, זה כולם. אני הייתי עולה במציאות. אחי, זה מזרח! יש פאוקה. פעם ראשונה אני הורג בקסל את הפעם לשרמוטות. יש רוצח אחד בעצם. אפשר גם לא להצביע. אדום או שלום. תודה רבה יא נובים. אורי גלר לא מאכזב.